הזוגיות אמיתית, זה באחד צריך לסמוך בשביל השני, ולהיות בהכרת הטוב על זה, להרגיש ברת מזל. נכון. וגם ברות מזל. נכון, ברות מזל. זה לא מובן מאליו. מזל, כי באמת הדבר הכי חשוב, אני תמיד אומרת את זה, זה שבא לי עם מידות טובות. בריאות הנפש ומידות טובות, שיהיה כל הזמן בהתפתחות, להיות יותר טוב, להשתפר, זה מידות טובות בעצם. להבין שאנחנו לא מושלמים. וכל יום יש לנו עבודה. זה לא ביקורת, בהתחלה זה היה לי ביקורת, מאוד כאילו כל הזמן, אבל זה הפך לי פשוט להבין את זה, שכל יום יש לנו יותר עבודה ועוד עבודה, וזה לא נגמר. זה לא אמור להיגמר. אנחנו כל הזמן, ברגע שזה ייגמר, אנחנו כבר לא פה. נכון? אז העיקר אנשים שכל הזמן בהתפתחות ובתודעה גבוהה, ורוצים פשוט להיות יותר טובים, ואז הכל נהיה יותר טוב, וכל אחד רוצה לעשות לשני טוב. בעצם המסר שאני הייתי רוצה לצאת עם זה למי ששומע ושומעים, כי זה הולך להיות שומעים ושומעות, בעזרת השם, לא להירתע מהתפתחות אישית. להתפתח, ובאמת לפתוח את האופציה הזאת גם לבן זוג, להראות דוגמה אישית בעיקר. להראות דוגמה אישית, כמה זה נכון להיות שם. ואז קורים דברים. טוב, אז בשם השם נעשה ונצליח, איזה פרק מדהים הולך להיות כאן עכשיו, משהו ספונטני ויצירתי במיוחד. מתארחים כאן עכשיו עזרא וחיה רוזנצוויג, שזה משהו חדש, כי חיה שומעים אותה בהרבה פלטפורמות, וגם אנחנו רוצים לשמוע אותה כאן, כי הולך להיות מרתק, אבל עכשיו הפעם זה מזווית עמוקה יותר, באמת מהזווית של הזוגיות, איך זה מגיע לידי ביטוי במשפחה, ברובד עמוק יותר, ואני ממש שמחה שזה קורה אצלנו כאן בפרק הזה. אז הולך להיות מדהים. אז מה שלומכם? אנחנו מצוין, האמת שזה ספונטני ומרגש, פעם ראשונה של עזרא בפודקאסט. נכון. ישר זרמתי, הבאתי את הרעיון וישר אמרתי וואו, כי יש כל כך הרבה דברים גם מהזווית שלו, בכל העשייה, וכל מה שאני אומרת, שכל כך חשוב לשמוע, וחוץ מזה שהוא מדבר מהמם. אבל כן, אני ממש שמחה שזה יצא ככה. אז היי, ותודה שהזמנת אותנו. איזה כיף. עזרא, מה אתה אומר? איך זה בשבילך? וואו, מרגש אפילו, אפשר להגיד? בטח, אפשר להגיד הכל. אני ברוך השם מאוד מאוד מעורב בכל העשייה, ובכל מאחורה ובקדימה, ובכל הצדדים. זה פעם ראשונה שככה אני זורם לפודקאסט, ויאללה. קודם כל, כל הכבוד על זה. זה כבר יציאה מאזור נוחות, כי אני חושבת שהנטייה הראשונית שלנו זה להגיד, להדוף. להגיד לא, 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 מה פתאום. ורק אחר כך להתחיל לחשוב אולי כן, ואתה ישר אמרת, זרמת, אז כבר על זה שאפו. גדול. תודה. ואני חושבת, יש מצב, אולי אני אשאל, אני אניח את זה כאן וישאל, אולי זה קרדיט גם לחיה, שהיא המון יוצאת מאזור נוחות, ואתה חי ליד הדבר הזה, בטח. ואז מאוד קל כבר להיות בתוך זה, ולהגיד יאללה, אני לוקח דוגמה אישית, ואני גם מקבל השראה. כן, ממש, אני חושב שההשראה הכי גדולה שלי זה באמת חיה, כי אפשר להגיד את זה ככה. בסופו של דבר אני רואה, איזה פרק מעולה הולך להיות למה? אני חי ורואה ונושם כל רגע את הקשיים ואת ההצלחות ואת האתגרים ואת כל המסביב איך דברים נוצרים, וברור שזה גם בעשייה שלי ובעבודה שלי ובמשפחה ובזוגיות ובילדים. יש לי המון פידבק כל הזמן בניסוי וטעייה ולנסות דברים חדשים, אז גם כאן, כן, גם עכשיו. אני חושבת שזה בעצם המקום הזה של וחי בהם, אתה חי את זה. ממש. אתה חי ליד זה כל הזמן. ברוך השם, זכיתי. אתה נמצא בקורס התפתחות אישי, מואץ. כן, זה הדדי, זה גם, אנחנו הרבה מדברים על זה, על כל דבר שהיא עושה וכל דבר שהיא מחליטה, ושתינו מטפלים בעצמנו, ברוך השם, שאני חושב שזה הקי לכל דבר בחיים. בסופו של דבר, אנשים לוקחים מאמנים לכל תחום, שום מה שזה מגיע לעצמם, בזה הם, לא, אני בסדר לבד, אני אלמד לבד, אבל למה? יש לאנשים שעשו את זה לפניך, יש כל כך הרבה קיצורי דרך, ובעצם להכיר את עצמך יותר מהר ויותר טוב, אז למה לחסוך שמה? ברור, זה העניין של המודלינג בעצם, שאפשר לעשות, לקחת מתכון, אתה יכול לבנות מתכון עכשיו של עוגת פאי לימונים, ולעבוד על היום שלם, עם המון לימונים וקמח וטמפרטורה כזאת ואחרת, ובסופו של דבר להצליח. ואתה יכול פשוט לפתוח גוגל ולקחת מתכון ופשוט לעשות את זה. ממש, אני חושבת שאחד הדברים שחברות שלי רווקות שאלות אותי, מה הכי חשוב, מה הכי חשוב? אני אומרת להם שהוא יהיה, הרבה דברים אני אומרת להם, כן? מה הכי חשוב במה? בזוגיות? כן, בבעל, כאילו הם רווקות כרגע ורוצות למצוא זוגיות או לא משנה מה, אז יש לי הרבה דברים שאני חושבת שהם חשובים, אבל אחד מהם זה שהוא יהיה פתוח לשמוע, לקבל, להשתנות, להשתפר, זאת אומרת זה משהו אני חושבת ששתינו בתחילת החיים כמה שהיה לנו קשה, כי נזרקנו למים מאוד צעירים ומאוד בלי ניסיון, אבל תמיד היינו פתוחים לשמוע ולהשתפר, זאת אומרת גם בתחילת הדרך ישר טיפול זה היה תמיד, כן, זה הכי חשוב, זה סדר עדיפויות, גם שלא היה כסף לדברים בסיסיים, לטיפול היה.
זאת אומרת זה משהו זה היה בסדר עדיפויות. כן, כי כולנו עוברים דברים, כולנו חווים דברים מהילדות, כן, מפחות, מיותר, זה לא משנה, אבל כדי גם לצלוח את הזוגיות, ובאמת שיהיה זוגיות חזקה וטובה ואמיתית, כל אחד צריך לטפל בנפרד, זה אפילו לא ייעוד זוגי, זה כל אחד בנפרד. על הנקודות שלו. וזה מה שעשינו, אף פעם לא הלכנו לייעוד זוגי אגב, תמיד זה כל אחד לבד, על עצמו. כי בסופו של דבר העבודה היא בפנים, כל אחד על הבפנים שלו. בדיוק. אני חושבת שמה שגרם לי בעצם לחשוב בכלל על האופציה להזמין אתכם לפרק זוגי, קודם כל באמת שמעתי 2 דקות כזה את עזרא וכבר התחברתי לעניין של העולם נברא מאותיות ועוד שנייה נדבר על זה וכל זה, אבל גם שנזכרתי מיד שהפעם הראשונה שבכלל שמעתי אותך זה היה אצל שחר כהן, וכבר שם הבאת בעצם את הסיפור הזוגי, כי אני זוכרת שסיפרת ששמעתם מדיטציות ביחד, ברור, ואמרתי איזה מדהים, כי בדרך כלל מה שאני מכירה בכל אופן, אני מדברת עם המון אנשים בעולם ההתפתחות אישית, זה שבדרך כלל אחד מבני הזוג עושה עבודת התפתחות, 100%, והשני פחות, ואז קורה משהו מאוד בעייתי. קורה בעצם איזשהו מתפתח לאט לאט, ובשקט בשקט, מתפתח פער. וככל שאחד מבני הזוג בעצם מתפתח, והשני נשאר במקומו, הפער גדל. נכון. ואז אני ניתחתי את זה, אני מאוד מתבוננת על דברים מבחוץ, אני כל הזמן כאילו מציעה את עצמי חוצה, ומסתכלת כאילו מלמעלה, על מה שקורה. אוקיי. והסתכלתי על זה, הסתכלתי על אנשים וגם על עצמי, מה שקורה אצלי בבית שלי והכל, והבנתי שיש בעצם רוב האנשים, יש בעצם 2 דרכים להתמודד עם הדבר הזה. הדרך אחת, יש המון אנשים לצערנו שפשוט הבתים מתפרקים. נכון. פשוט לאט לאט המערכת יחסים קורסת, ואחד מבני הזוג החליט שזהו, זה לא בשבילו, הוא כבר במקום אחר, אני כבר מגיע לי גם הרבה יותר, אני יכול לחוות הרבה יותר שיח ואושר וכולי וכולי, ואני חושב כביכול שהאושר נמצא אותו בחוץ, אני חושב, אבל בסדר, נניח את זה בצד. זאת אופציה אחת, באמת המון בתים מתפרקים לזה, וזה מזעזע באיזשהו מקום, אתה אומר, אתה מתפתח, ואת יודעת, יש לי נשים שאמורות לי, הן מפחדות להתפתח, כי הן מפחדות לאבד את הבית, והן אוהבות את הבית. את יודעת שאני מקבלת הרבה הודעות על זה אגב, הרבה. זהו. וראית, לא יודעת אם ראית, אבל באחד הפעמים העליתי היסטוריה על תשובה שעניתי לו, קיבלתי מייל, הוא שלח לי מייל בכלל שהגיע למזכירה, המזכירה אמרתי, את חייבת להיכנס הרגע ולראות את המייל שקיבלת, פשוט קראתי אותו ועניתי וגם פרסמתי בסטורי מה עניתי. לא ראיתי. הוא אמר את בדיוק מה שאת אומרת, ואגב אני רוצה לשמוע מאוד את דעתך בעניין, כי הוא אומר, חיה, שמעתי את הפודקאסט שלך ואני כרגע בהתפתחות ואני רוצה לחוות וזה ולהצליח וזה, ואני מרגיש שאשתי עוצרת אותי, אני מרגיש שאיתה אני לא יכול להתקדם, אני אוהב אותה והכל ויש לנו זוגיות טובה, אבל אני מרגיש כרגע שאני במקום אחר ממנה ויש פערים ואני רוצה להצליח ולהתקדם וזה, והיא תעצור אותי, היא לא שם, היא לא... אמרתי לו, זו תשובה ארוכה, אבל בסופו של דבר אף אחד לא יכול לעצור אותך. אם אתה עכשיו מחליט ואתה מאמין בעצמך שאתה רוצה להתקדם ואתה יודע מי אתה ואתה תתקדם, זה לא קשור בכלל, אתה לא צריך עכשיו לזרוק את מה שיש לך. ברור. היא תזרום איתך, היא לא יכולה לעצור אותך, אין אף אחד שיכול לעצור אותך. יותר מזה אני אגיד לך, גם בתחילת הדרך הרבה פעמים, ועזרא גם ידבר על זה עכשיו, אני עשיתי צעדים לפני שהוא מנטלית היה מוכן, אבל הוא לעולם לא עצר אותי. נכון. למה? כי אני לא עצרתי את עצמי. אני האמנתי בעצמי. אז שוב, איפה האחריות? עליי, לא עליו. בדיוק. אם אני הייתי באה וחסרת ביטחון, אני חושבת שאותו בן אדם בעצם, הוא עוצר את עצמו. ברור. הוא משתמש בה. דיברנו על העניין של להשתמש בבן אדם השני. אבל שנייה, הוא לא לוקח אחריות. כי אם הוא יגיד, אני מתקדם לא משנה מה, ואני אקח את האחריות, ואני אעשה הכל, אז אף אחד לא יכול לעצור אותך. אבל אם אתה מראה חולשה, ואתה מפחד, ואתה זה, ברור שהיא כרגע גם לא תאמין בך. אבל אני רוצה לקחת את הדוגמה של הבן אדם הזה שלא עוצר את עצמו. אוקיי? בוא ניקח את הבן אדם הזה שלא עוצר את עצמו, והוא מתקדם, והיא לא עוצרת אותו, אבל היא נשארת מאחור. מה קורה בפער הזה? בוא נניח את ה... לא, אף אחד לא עוצר אותך. אנחנו מכירים זוג כזה ספציפי. בדיק, אף אחד לא עוצר אותך, אבל מישהו נשאר מאחור, ואני עושה פה פרקים עם אנשים מאוד מאוד גדולים, ואני שומעת, וזה קורה. ואז התחלתי להגיד, אז יש כאן בעצם 2 דרכים הרגילות. אז אחד, באמת, אנשים נפרדים, אומרים אוקיי, אין לנו כל מה לחפש ביחד, אין לנו נושאי שיחה משותפים. אבל זה הכי קל. בדיוק, זה קל, זה האזור נוחות. בוא ניפרד, וזה חבל, כאילו, תחשבי, ילדים מאבדים את ההורים, נכון. כאילו, וזה גם, זה לחשוב שאני אמצא משהו בחוץ, וזה לא נכון, אבל בוא נניח את זה בצד. אופציה אחת. אופציה שנייה, זה גם אופציה נורא עצובה, לחיות בפרווה. לחיות בפרווה, זה בעצם אומר להשלים עם המצב. זה מה יש. זה אשתי. להשלים או להכחיש? זה הכחשה והשלמה כזאת, זה כאילו, זה מה יש. כן. נשרוד. אני מאמין בדברים האלה. נשרוד. אני מאמין בדברים האלה שבסופו של דבר שבן אדם באמת עושה שינוי אמיתי פנימי,
אוטומטית החיים שלו משתפרים, אז מי שלידו אוטומטית ירצה לדעת מה כולם באים, איך עשית את זה, למשל בן אדם שעושה איזה דיאטה קיצונית ופתאום נהיה חטוב והכל, מה הקסם, מה הסוד, אין סוד, כולם יודעים שזה עבודה קשה, זה המון מחשבה, אבל גם בזה שבן אדם מתפתח אישית רוחנית, רשמית, רוחנית, לא משנה באיזה תחום, שבן אדם רואה שטוב לשני יותר, אז הוא רוצה חלק אוטומטית, ולבוא ולהגיד אוקיי אתה לא זה, אז ביי בוא נפרד, כי זה הכי קל. קודם כל זה נכון מה שאתה אומר, שאנשים שואלים מה הסוד, הבעיה היא שכשהם קולטים שזה לא סוד וזה עבודה, הם לא מוכנים לעשות את העבודה. נכון. אז מה אתה חושב שבעצם ברגע שמישהי נגיד עושה עבודה והבעל לא באותו סיפור איתה, אז אם יוצר באמת הפערים, היא לא עושה באמת עבודה, הוא לא רואה מספיק שינוי כדי שהוא ירצה גם? אולי היא לא באמת עושה את העבודה? כי אם אתה, כמו שאתה אומר, אז הוא גם ירצה ישר לעשות את זה גם וגם ייכנס למודעות. אם לא, כנראה שהיא לא מפקששת שם. כנראה שהיא לא עושה את העבודה עד הסוף. בהחלט יכול להיות שיש עוד משהו שהיא צריכה לדייק עם עצמה, כי בסופו של דבר אנחנו מדברים על החיים האלה כשיקופים. בדיוק. אם אני טוב לי, אז גם מה שמסביבי על טוב, זה כולל הילדים שהתנהגו לעניין, ובעיקר בן הזוג בסופו של דבר. שלאשתי טוב, ואני יודע שהיא מצליחה במה שהיא עושה, והיא פורחת. דבר ראשון, אני רוצה שתצליח, כי ההצלחה שלה היא שלי. אבל אם היא עושה כל כך טוב, וכל כך הולך לה, מה היא עושה שם? עכשיו בסופו של דבר צריך להבין במיינדסט שכל החיים האלה אין פיקניק ואין ארוחות חינם וכל דבר זה עבודה ואין קיצורי דרך וזה גם לחיה באים כל הזמן איך הצלחת היא לא זה היא עושה את זה המון זמן והיא עבדה הרבה אתגרים נכון אולי יותר זריזה מאחרים וקלטה דברים יותר מהר מבחינת העבודה היא עברה כמו כולם והיא עברה כישלונות ואתגרים כמו כולם וכל אחד צריך להבין אם הוא מוכן לעשות את התהליך הזה. עכשיו בן אדם שעושה את זה עד הסוף כמו שצריך אוטומטית הסביבה כבר תתיישר איתו אם זה חברים רעילים כביכול הם כבר לא יהיו שם נכון הם לגמרי אני רואה את זה נכון כל הזמן דברים קורסים עכשיו בעל רעיל למשל חס וחלילה אז באמת הוא לא יהיה שם יותר או שהוא כבר לא יהיה רעיל הוא כבר לא יהיה רעיל הוא פתאום יוריד את המגננות כי בסופו של דבר כשלא לא טוב אז הוא מקרין את זה החוצה אבל כשלאישה טוב אז גם לבעל יהיה טוב נכון אני רוצה שנייה לדבר על האופציה של אנחנו לא מדברים לא על אישה שעוצרת ולא על בעל רעיל אנחנו מדברים בסך הכל על משהו מאוד נקי אחד מבני הזוג עושה התפתחות אישית ומתקדם ומבין תובנות ומגיע ללבלס כאילו באמת מאוד גבוהים והשני פשוט איש תמים יושב אוהלים הכל בסדר ונוצר שם איזשהו פער. אז כמו שאמרתי האופציה אחת זה באמת הניסויים האלה לא מחזיקים מעמד וזה קורס. אופציה השנייה לחיות באיזשהו פער וכאילו באמת תחשוב באמת עם אישה נמצאת באיזשהו תובנות מאוד מאוד גבוהות והבן זוג לא יש כאן איזשהו פער ושאתה יכול אולי להשלים איתו ולהכחיש אותו. אני הגעתי לאיזשהו מסקנה קודם כל שאני חושבת שאפשר למכור ממש מוצר לכל המנטורים ולכל אנשי התפתחות אישית כאילו איך אתם יכולים ממש להגשים את עצמכם יחד במערכת הניסויים בלי לפרק בתים כי זה צורך זה פשוט צורך ואני הגעתי למסקנה במיוחד לאנשים שההגשמה האישית הנשית היא דווקא שם זאת אומרת אני רואה את עצמי כן אני מבינה היום דברים ואני לומדת וחוקרת וסקרנית ומדברת עם אנשים גדולים והכל ואז זה לבוא במקום הזה ובבית לבוא ולהיות עם כל העוצמה הזאת לבוא בבית ולהיות הכלי לבוא מול כי באמת מול בעלי מפה אני מגיעה ככלי כאן זה אישה הרי יש זכר ונקבה להיות הכלי עד אליך זאת אומרת פה אני רוצה לקבל באתי לבעלי ואמרתי לו תשמע אני רוצה שאתה תחליט באמת יש לי כל מיני החלטות בעסק וכל זה עד עכשיו הוא היה אומר לי אני לא מבין בזה תעשי מה שאת רוצה אמרתי לו לא אני לא רוצה אני רוצה שכן תנסה להבין בזה ואני רוצה שמה שאתה תחליט אני רוצה לעשות ואז קודם כל יש לי איזושהי שלווה פנימית שאני במקום הזה של להיות כלי קיבול להצליח להיות כלי קיבול לא להיות כל הזמן האישה העוצמתית והמנהלת והיוזמת והיוצרת לבוא ולהיות כלי לבוא ולהיות מושפעת זאת אומרת לבוא ולהיות מושפעת להיות הוא המשפיע ואני המושפעת ככה אני רואה את זה בראייה שלי לתת כל אחד איך שהוא רואה את זה יש לי מה להגיד לך את רוצה? כן קודם כל כן אני פתוחה לשמוע ואני רוצה אבל זה להיות המקום הזה במקום אחד מסכימה לבוא ולהיות מתחת מקום אחד לבוא ולהיות מקבלת זה ככה אני רואה את זה ואז מבחינתי זאת ההגשמה הנשית העוצמתית ביותר שאת יכולה לעשות בחוץ מלא וליצור וליזום ולעשות ואז בבית כאילו להיות במקום הזה של 100% של אני מקבלת 100% אני מסכימה איתך וגם דיברתי על זה הרבה שאני כאילו באמת באה הביתה ואני האישה ואני הבן אדם הכי שיודע להתפנק ולהישען עליו ואני יוצאת איתו נגיד אני כמו ילדה אנחנו רוצות את זה בסופו של דבר אנחנו רוצות את זה כן אבל שנייה ברגע של נגיד לא יודעת אנחנו יוצאים וזה אפילו טיולים הוא אחראי על הכל סוגר אני ממש כמו איזה נסיכה לידו אני ממש נסיכה ואני אוהבת את זה ואני הכי כאילו האישה הקטנה כזאת מה זה קטנה זה הכי כאילו זה אני שמחת כן אין לי בעיה
אבל גם שם את צריכה לדייק, וזה לא דווקא שיחליט בשבילך בעסק. לפעמים מה קורה? שמי איתי עד הסוף. לפעמים, מרוב שאנחנו חזקות, ואנחנו רוצות בבית להיות האישה ולהיות הזה, לפעמים זה יוצא לנו בצורה שלא בדיוק מדויקת לא ולא לנו. כי אם עכשיו בעלך לא בן אדם שמבין בעסקים, יש הרבה אנשים שהם לא אנשי, לא מדברת על בעלך ספציפי, אני מדברת בכללי, כי יש הרבה אנשים שיכולות להיעזר בזה. אם הבעל כרגע לא איש עסקים, לא מעניין אותו עסקים, הוא לא מבין בזה, אין לו את זה בטבעי, יש לו דברים אחרים בטבעי. כן, יש לו חוכמת חיים בדברים מסוימים, הוא מבין יותר בחינוך ילדים, הוא מבין יותר לא יודעת, אוקיי? ואת באה, ואת בגלל הצורך שלך, ואת לא יודעת להוציא את זה בצורך שמדויק לו, ואת באה, את אומרת, לא, תחליט אבל בעסק, אבל זה, ואז הוא עושה החלטות, וזה לא מדויק, לא לך, ולא לעסק, ולא זה, אבל את עדיין דוחפת שם בצורה שהיא לא מדויקת לו, כי את רוצה להרגיש משהו מסוים. אז צריכה לדייק, זה שגם אני בבית, אני האישה שלו, והוא מחליט, ואגב, אני בחיים לא שילמתי חשבונות, לא שילמתי משכנתה, אין לי מושג בדברים האלה אני אישה, כן. אבל הוא עושה את זה בצורה, זה בטבעי שלו, אני לא יבוא אליו, והוא לא יבוא אליי, בצורה שלא טבעית לי, אני לא אגיד לו עכשיו, תקבל החלטות, איזה משקיע, לא יודעת מה, ובעסק שלי, כי אני יודעת לעשות את זה, זה בטבעי לי. לא התכוונתי לזה. לא משנה, לא, בכללי אני אומרת, כי הרבה פעמים אני מכירה עוד חברה, שגם עשתה את זה בצורה שלא מדויקת, תשמעי, בעלך לא מבין בזה. תני לו להחליט בדברים אחרים, תהי שם האישה בדברים שמדויקים לך ולא. זאת אומרת, אל תחפשי דווקא, חוץ מזה שאני בעד משהו שקשור לא להפיל החלטה על מישהו אחר, זאת אומרת, שאת תקבלי את ההחלטות, שאת תעשי את ההחלטות, לא בבית, לא מדברת על הבית, בעסק, בדברים, כן להפריד. אני רוצה שנייה להבהיר שהמקום הזה שהרגשתי באמת את הרוגע הזה, זה היה משהו שדווקא קשור לבית משפחה, משהו ביחסים במשפחה שלי הפרטית, משהו שקשור לעשייה שלי, ודווקא רציתי מאוד פה את המקום שלו, שעד עכשיו הוא לא הסכים להתערב, כן. כי הוא פחד כאילו שהוא לא יהרוס וכל זה, ודווקא הוא קיבל פה מקום, דווקא באמת אפילו מקום כאילו גברי, כן. שנתתי לו את הטון, ולי זה נתן מאוד מאוד שלווה, באמת? וזה היה מעולה, זה עבד לשנינו, וזה היה, זאת הייתה החלטה שהיא קשורה למשהו משפחתי, לא עסקי עכשיו מספרים שזה באמת כמו שאתה אומר, אתה מבין. לא, אני לא אבוא לשאול אותו למשל על פודקאסט, מה אתה אומר, הוא לא מכיר את האנשים, הוא אומר, תעשי מה שאת מבינה, את יודעת. אני מדברת על באמת בחירות מושכלות, שזה המקום להכניס אותו, ולבוא ולהסכים להישען. כי בסך הכל מה קורה? אנחנו מצד אחד רוצות את הגבר החזק, העוצמתי, ואז מצד שני אנחנו לא מאפשרות את זה, ואז נוצר כאן איזשהו, אז רגע, אז מה המקום של כל אחד? אני רואה שלישראל יש משהו שהוא רוצה להגיד. אני כל דבר מתייעצת איתו. כל דבר אגב משמעותי, מה זה מתייעצת? חשוב לי לשמוע את הדעה שלו, כי הוא בן אדם שאני יודעת שיש לו את האינטרס שלי, אני יודעת שהוא מקום נקי, אני יודעת שהוא טהור, אני יודעת גם שהוא בן אדם עם מידות טובות גם לאחרים, אז הוא רוצה גם לטובתי, אבל עדיין גם מידות טובות לאחרים, זאת אומרת, לא משנה מה החלטנו, זה תמיד במאוד כאילו אהבה וכזה, גם לאחרים, זאת אומרת, לא לפגוע באף אחד, ולא, אז חשוב לי לשמוע את הדעה שלו, וחשוב לי להתייעץ איתו, ואני כל הזמן נותנת לו את זה, אבל באמת אני מעריכה את הדעה שלו, לא כי, אז בוא נשמע את הדעה שלך. אז תראי, היום כל המושג הזה של נשות עסקים, זה דבר מבורך בעיניי ומהמם, להרבה גברים שעדיין תקועים במחשבות של פעם, שאישה זה אישה של בית, היא עושה את מה שעושים בבית וגבר מביא את הפרנסה, והיום בגלל שיש את היותר חשיפה הזאת, נשים כמוכם שהן נשים חזקות שעושות כסף ויוזמות ומקימות עסקים ודברים, זה דבר מאוד מאוד מבורך. הרבה פעמים הגבר לא מוצא את המקום שלו, ולהכניס אותו בכוח למקום שהוא לא מבין, לפעמים גם הוא מנסה להוכיח את עצמו, ואז הוא יוצא לו כל מיני דברים שהם לא מדויקים לעסק שלך או שאלה, או כל אחד בתחומו, והגבר אני חושב בשביל עצמו הוא כן צריך למצוא את הדברים שהוא חזק בהם. אם למשל את יודעת שבעלך טוב במספרים, אז כן תביא לו שינהל לך את הספרים למשל, או אם הוא טוב בשיווק שייתן לך רעיונות לשיווק, אבל אם את תפילי עליו דברים שרק בשביל לתת לו את הבמה שלו, אבל הוא לא מבין שמה, ובשביל מכיר בעלך גם הוא מכיר את המקום שלו, הרבה אנשים גם לא מודעים, רק רוצים להראות, לא אני הגבר, אני המחליט, אני האלפא. לא, זה משהו מאוד ניואנסים, זה מדובר בדיוק, אז אני אומר גם בדבר הזה, זה לא שחור ולבן, צריך כל אחד למצוא את הנקודה שלי. אני ברוך השם יש לי את העסקים שלי, יש את העסקים שלה, ואנחנו גם עובדים בהרמוניה, ואני עוזר לה בהרבה דברים מסוימים, גם אני מתייעץ איתה על שיווק ועל כל מיני דברים מסוימים שהיא מאוד מאוד טובה בהם בצורה טבעית, אני מאוד אוהב את הדעה שלה, והיא מאוד יש לה את הזווית שלה, ואנחנו נזרים אחד בשני, וזה מה שיוצר לשתינו מאוד מאוד הצלחה בתחום שלנו. אני רוצה להסביר מאיפה הגעתי לכל הדבר הזה, כי באמת אני מכירה המון באמת נשים מהתפתחות אישית, ובאמת נתקלתי ברעיון הזה, באמת אנחנו מדברים המון על זימון מציאות וכל הדבר הזה, ואני מכירה אישה באמת שהיא 5 שנים בערך מזמנת מציאות של גבר, אהבת חייה וכל מה שהיא רוצה שיקרה והכל, והיא כבר גרושה 2 או 3 אני לא יודעת, והיא זימנה
הגיע הגבר החלומות, ואז אחרי וחצי שנה משהו כזה הם נפרדו. וואו. ואז אמרתי היא מפספסת, כי באמת היא מדברת המון על יציאה מאזור נוחות ועל כל הדבר הזה, אבל מה התפקשש? מה לא נוח לך? אולי לא נוח לך באמת לבוא ולהיות המקום הזה של המקבל, כי את מאוד מאוד התפתחת ואת מאוד מאוד מבינה, ואת לא תגיעי לבן אדם החכם הזה, אבל זה המקום הזה להסכים לבוא ולהיות מתחת, נכון? הוא פחות חכם ממך, ועדיין את תבואי ותסכימי לקבל. נכון. בדברים שהוא יכול לתת. וברגע שהיא לא עושה את העבודה הנכונה, אז מצד אחד היא מזמנת ורוצה משהו מסוים, ומצד שני היא פועלת נגד עצמה. נכון, וואו. זה מה שהבנתי. ואז דיברתי עם עוד מישהי, וגם מישהי שהיא מאוד אשת עסקים מדהימה וכל זה, והיא כפסע לפני לסיים את הניסויים שלה. ואמרתי לה, תקשיבי, זה עצוב, כי את חושבת שאת תמצאי את האושר בחוץ. לא, את חכמה, את גאונית, את לא תמצאי את הגבר החכם הזה כמוך. גם הגבר הבא, את תשחזרי את המציאות, את צריכה לעבוד בפנים. העבודה היא בפנים. אני חושבת גם שסתם בכללי אנשים שנוטים לזלזל בקלות, כאילו במישהו אחר, הוא לא מספיק חכם, הוא לא מספיק, אז כנסי רגע בפנים, איפה את מזלזלת בעצמך, איפה את לא זאת אומרת, בכל בן אדם את יכולה, אבל לא להגיע למצב של לא אובר הערצה, וגם לא זלזול, זאת אומרת, תמיד לראות מה כן, מה אני כן יכולה לקבל, מה אני כן, כמובן שיש התאמה בסיסית וכימיה, כן, אבל מה שאני באה להגיד, זה אנשים שמדברים בלי סוף התפתחות אישית, והם מדברים כל הזמן שהעבודה היא בפנים, ופה הם מפספסים בענק, הם רוצים לעזוב במקום לעבוד כאן. אז בא לי כזה שנייה שנדבר על העניין של הסקי, באמת שעשיתם באמת כזוג, והייתה שם את הנפילה שלך, ואיך חוויתם את זה כזוג? את מהמקום הזה שנופל, ואתה מהמקום הזה שלצד, התומך בדיוק. איך זה היה לכם? איך הייתה החוויה הזאת? קודם כל, הנפילה הזאת הייתה, זה משהו שעדיין טראומטי, אני לא אחזור בקרוב לעשות סקי. הוא היה שם בשבילי, זאת אומרת, אני לוקחת את כל התקופה הזאת, באמת לא משהו קלישאתי, באמת כמתנה, זאת אומרת, היום אני פשוט בהודעה על זה, ונשמע מוזר, כי שזה קרה, הייתי, את יודעת, ימים שלמים של בכי, ובאמת במצב מאוד מאוד נמוך, הייתי סיודית, זאת אומרת, הוא היה צריך לעשות בשבילי הכל, וכאבים מטורפים, ובאמת משהו שקשה להתמודד איתו, אבל קודם כל זכיתי להבין באמת מה יש לי, זאת אומרת איזה בן זוג יש לי, הוא היה לידי 24/7 לא זז, הוא ישן על הרצפה, הייתי בהתחלה אצל אחותי בפתח תקווה כי חזרנו מצרפת, לאחותי בארץ כי הילדים היו שם, ישבנו שם את הילדים עם אמא שלי ואחותי, אז חזרתי לשיקום שם, ואת יודעת, חדר כזה רוחים קטן, והוא פשוט ישן על הרצפה כדי להיות לידי, כדי כל שנייה לקום בלילה, ממש ועל הארץ תישון. כן, כאילו ממש עשה הכל היה לידי והצחיק אותי, והיה שם כאילו את יודעת, באיזשהו שלב את מצפה שבן אדם גם די, יאבד את זה, הוא פשוט לא איבד את זה, הוא פשוט לא איבד את זה, ואני הייתי נוראית לפעמים, כי הייתי על כדורים מאוד חזקים, וכאבים, ואת יודעת, זה קשה, זה מצב, אישה שכל הזמן עושה, ובעשייה, פתאום לשכב במיטה, ולא, את יודעת, אפילו דברים בסיסיים לא יכולתי לעשות לבד, פשוט לא איבד את זה לרגע, ואז את מבינה איזה, כאילו אחותי אמרה לי את זה גם כזאת, את קולטת מה יש לך? וואו. לפני זה כן הערכתי את זה, הבנתי, אבל כאילו אוקיי, בסדר, אז יש לי בעל טוב. אני חושבת שזה ההבדל בין הבנה לבין ממש ידיעה. לא, זה היה, אני אומרת לך, זה היה פתאום, והרגשתי כל כך מבורכת באותם רגעים, כאילו עם כל הכאב, הרגשתי פשוט, אומייגאד, מה יש לי? זה ברכה, אני מבורכת, תודה, וכאילו ממש הכניס אותי כזה עוד יותר להבנה של דברים. יותר מזה, זה היה כאילו זמן ניתוק, הרגשתי שאוקיי, אין לי ברירה, עכשיו אני חייבת להירגע, כי אני בן אדם שאני יכולה באמת להיות בעשייה כל הזמן. קיבלת עצירה במתנה. קיבלתי עצירה, הרבה תובנות מאוד מאוד חשובות שהגיעו בעקבות זה, על העסק שלי, על האנשים שהיו לידי, אם זה בעסקי או באיזה, כאילו כל מיני דברים של מי באמת שם, ומי באמת אמיתי, ומי באמת מדויק לי, כל מיני דברים ששוב, מתנה. זה מדהים. כן, וזה באמת, אני מסתכלת על זה על הכל, להעריך אחרי זה כל רגע, והזוגיות. מה אפשר לך ככה לתמוך בה? אני חושב שבאופן כללי, יש הרבה אנשים מאמינים וטובים, ואני לא מזלזל באף אחד חלילה, אבל כשזה מגיע למאני טיים, הרבה פעמים אנשים שוכחים, וזה טבעי בסך הכל, כי אתה יודעת, כשבן אדם קשה לו, זה אנושי שיוצא על זה, יוצא השדים מה שנקרא. מה שהיה לנו זה היה באמת לא מצופה, ולא ציפינו שזה יהיה כזה גרוע, גם הנפילה שלה, בטוח שזה משהו בקטנה, היה הכי קשוח שאפשר, ואני תמיד הזכרתי לעצמי, בסופו של דבר, אנחנו נשואים כבר 12 שנים, ואני אומר, כל השנים של הטוב וברע ובהכל, זה עכשיו התקופה הכי משמעותית,
גם לה וגם לי כמובן, שזה יחבר וידביק אותנו forever, וזה הזמן שלי סוג של להוכיח את עצמי. אז כן, אז אני יכול כביכול להתלונן, כי תכלס אני גם עובד פה, אבל מה אני בכלל משווה לעומת הכאב שלה? בסופו של דבר שמתי את עצמי בצד באותו זמן, גם כי אין ברירה, וגם בוא נוציא מזה את המיטב. בסופו של דבר גם בתקופה הכי קשה הזאת שהייתה על חומרים וכל מיני כאלה דברים, אמרתי לה בוא נעצור ובוא נודה על כן מה שיש לנו, על מה שכן זה, וגם אני לעצמי אמרתי זה לה, ובעצם דיברתי לעצמי, שתינו חווינו את זה וזה היה נורא נורא קשה, ולא יודע איך, אבל ברוך השם מצאנו את הכוחות האלה ופשוט ידענו להודות על דברים אחרים שיש לנו, וגם על הקושי הזה אמרתי תקשיבי עוד שנה עוד שנתיים אנחנו נשב ואנחנו נצחק על זה, ותראי כמה זה ייתן לנו וזה יבנה אותנו, וזה באמת עשה את זה. נתן לנו המון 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 ביחד בתובנות וצמחנו מזה. כן, אני מרגישה שזה חיזק גם את הקשר בצורה, היה לי קטע כזה של סתם אפילו דברים אישיים שהייתי כזה יותר, כאילו זה גרם לך להיות את, כי את במצב הכי גרוע שלך. אין לך אופציה אחרת. את לא, כן, זה את, זה אני. את אפילו ברמה, את לא מאופרת, את נראית מזעזעת, זה אני. הכי בסיס, הכי גרעין. הכי בסיס, הכי כאילו, אני הכי פתוחה בעולם. אני אמיתית. ואת זה הוא אהב, את זה הוא אוהב. אז את מבינה שהקשר פה הוא יהיה הרבה יותר אמיתי. פתאום זה היה נקי. נקי, כן. זה גרם לי עוד יותר, כאילו, פשוט תהיו אתם. הנקי הזה, הפשוט הזה, זה אפשר לי. כאילו, אם לא היה פה את המצב. אמרת איפור, את בחרת במילה איפור, והאיפור זה בעצם כל המסכות. נכון? כל המגננות. אז פתאום הכל יורד, ואז את מגלה מה אמיתי. אבל את מגלה מה אמיתי, לא רק בזוגיות. מה עוד אמיתי לידך ומה לא. כן, כי את במצב את יודעת, גיליתי עוד דברים. כל מיני דברים על אנשים, גם שחשבתי שהם מאוד קרובים אליי, אבל בזמן האמת, כן, לא משנה, לא אגיד יותר מיני פרטים, אבל כן, אבל כן, אותי מרתק העניין החוויה הזוגית כאן דווקא. כן, אז זה מקרב בטירוף, וזה מתנה. אני חושבת שיש כאן את המקום הזה שבכלל באופן כללי כשבן אדם יש לו מיינדסט מנצח אז הוא מנצח, ואצלכם זה בזוגי, אז זה כאילו מכפיל את עצמו, זה אחד מאכיל את השני, אז היה רגש, היה פה רגש, זה זכות מאוד גדולה, היה פה רגש מאוד מאוד חזק של כאב מול אהבה וחמלה, כלומר חמלה לדבר הזה. אשתי שאני בעצם, כל העשייה שלנו והילדים שלנו ביחד וכל מה שאנחנו יוצרים פה זה בעצם אנחנו, אז אם פתאום כמו שאומרים בלידה בדרך כלל, שהאישה כואב לה והבעל טוב מה אני יכול לעזור, אבל אין לי מה לעשות, כואב לנו הרגל. הקושי הכי גדול שהיה לי זה החוסר אונים שהיה לי איך להקל עליה, ואמרתי לה אני מוכן לקחת לך 80% מהכאב, תראי למה לא 100% כי יהיה לה קשה לטפל בי, כן? אבל בתכלס אמרתי לך 80% מהכאב שגם אני אסבול פה, והעיקר לא תחווי כל כך, והידיעה הזאת שאני רוצה לתת לה, אני חושב שזה כבר עזר לה וגם לי בסופו של דבר לעבור את זה. זה היה תקופה של חודשיים לפחות, ואחר כך גם חזרנו לארצות הברית וגם שם עם קביים וכיסא גלגלים וזה היה לא פשוט בכלל, אבל כל התהליך הזה שעברנו, איך זה נקרא, ממש זה סוג של פירוק והרכבה מחדש. אגב אפילו ללכת סתם נגיד שם איפה שאני גרה, זה נדיר לראות מישהי עם קביים, נכנסת למסעדה עם קביים, כאילו זה כולם הסתכלו עליי, פה את הולכת בארץ את רואה כיסא גלגלים, אצלנו זה מאוד כזה, לא יודעת להסביר את זה, שמרני כזה ונדיר, לא רואים, פשוט יוצאים מהבית, לא יוצאים מהבית, כן, כאילו לא, לא יוצאים, יושבים בבית, אני אין דבר כזה, אני יוצאת למשרד, יוצאת למסעדה, אבל היה לי קשה, וזה להתגבר כל פעם, להגיד זה מה יש כרגע, זה אני, ועדיין להיכנס, ועדיין להיות עם ראש מורם, ועדיין, זה היה בשבילי המון המון שבורים. שלפעמים זה אני, לפעמים אנחנו שבורים, לפעמים אנחנו מרוסקים. להביא את עצמנו גם בחלקים האלה. זה אנחנו, כן. לתת מקום לכאב, לתת מקום לעצמנו, לא רק שאנחנו בשיא, ולא רק שאנחנו בוואו. את יודעת, מה זה בעצם האני השלם? האני השלם זה השלם שווה לסכום חלקיו. וסכום חלקיו זה החלקים היפים, והחלקים הפחות יפים. החלקים הפוטוגניים, והפחות החלקים המענים ושמייצרים לנו הנאה, והחלקים שמייצרים לנו סבל. זה להיות שלם עם הכל. זה נקרא אגב אב לביתו. מה זה אב לביתו? או אמא, או אם לביתה, או לביתה. זה להיות אחראית, פה לקחת אחריות על כל החלקים שלי. נכון. היפים והפחות יפים, האלה שמייצרים לי הנאה וכסף, ואלה שמייצרים לי סבל וכאוס, כן, יש לי חלקים כאלה. אבל אם אני לא אוהב אותם, מי אוהב אותם? וואי, זה מדהים מה שאת אומרת, כי היה לי לא מי ככה להם אחריות? את צודקת, בדיוק דיברתי עם מטפלת שלי, כאילו מי שאני הולכת אליה, כי היה לי איזה מקרה לא מזמן של איזשהו פרידה עסקית כזאת, ואני ישר, כל דבר ישר, טוב אוקיי, אז אני אהיה פה עכשיו הטובה, ואני אהיה בחמלה, ואני דנה לכף זכות, וישר אמרתי לה, כאילו עכשיו אמרתי לה נגיד שהיא עשתה לי ככה, זה נורא פגע בי, ונורא, כאילו כזה סוג של ממש הרגשתי בגידה מסוימת, וזה וזה וזה.
ישר אמרתי לה, אבל את יודעת מה, עזבי, אני ברוך השם במקום טוב, אז אני אהיה בחמלה עליה, אז אני זה יהיה במקום כנראה נמוך שהיא מתנהגת, ואז היא אומרת לי, למה את ישר הולכת לחמלה? שנייה, את בן אדם, תהיי אנושית, תני לעצמך רגע להיות במקום של הכאב. תני חמלה לך. כן, בדיוק, אל תחסמי את עצמך, את חוסמת את עצמך. כאילו, זה מצחיק, כי אמרתי לה, לא משנה, כאילו היא חסמה עוד, אז היא אומרת, רגע, איפה את חוסמת את עצמך? ואמרתי, הנה, פה אני חוסמת את עצמי. זאת אומרת, כל דבר זה לא בכלל בחוץ. פה, אני חוסמת כרגע את עצמי מלהרגיש. אני מפחדת להרגיש את הכאב. אבל שנייה רגע תהיי בזה, ורק עצם זה שבכלל נתתי לעצמי להיות בכאב, ולהגיד, רגע, בסדר, זה כואב, זה קשה כרגע, כבר כאילו, זהו, השתחרר, הכל טוב, הכל בסדר, ועכשיו את יכולה באמת להיות בחמלה. עכשיו את באמת יכולה להסתכל ולהגיד, אוקיי, לא לקרוס, לא שום דבר, לעבוד על עצמי, להשתפר בעצמי, לראות מה אני יכולה ללמוד את השיעורים של עצמי, ולחמול על עצמי ועל האחר. אבל אני חושבת שאנשים שרואים את זה מבחוץ ושומעים את כל המשפטים האלה, הכל בפנים, זה נשמע כל כך סיסמאתי. אבל כשאתה חי את זה, בדיוק. כשאתה חי את זה, זה כאילו, אתה אומר אין אופציה אחרת, זה רק זה. זה הכל שם. זה באמת רק זה. מה קרה? זה באמת תסעת אותנו באמצע, זה באמת רק זה, ואני רוצה להגיד לך שבדיוק גם שדיברתי איתה, אני מטפלת שהיא אומרת לי, חיה, את יודעת שרוב האנשים שבאים לא באמת עושים את העבודה, זאת אומרת הם שומעים, הם מבינים, אבל אני מרגישה שבאמת אנחנו עשינו את העבודה הזאת, כי זה כל הזמן, אגב זה לא נגמר, אגב זה לעולם לא נגמר, אבל זה לא קלישאתי, כי אם אתם מוכנים לקחת את האחריות ולעשות את העבודה הזאת עד הסוף, וזה קשה, זה מאוד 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 קשה, אבל מי שעושה את זה עד הסוף, החיים שלו פשוט, באמת, הוא יזכה לחוות שלווה ואושר, וזה לא הכי לא קלישאתי. זה קשה באימונים, קל בקרב. מאוד קשה, ובאמת רוב האנשים יעדיפו בזמן אמת להתקרבן, להאשים, לעשות כל הדברים האלה שקשה להם, אבל מי שלא, ייקח את האחריות המלאה, יתקדם. מאוד אהבתי את המשפט שאמרת עכשיו, ופה של איזה? שקל באימונים קשה באימונים, קל בקרב, אבל שפה זה האימונים והקרב הם כל הזמן קורים במקביל, ואתה כל הזמן הולך קדימה ואחורה, כי כל הזמן יש אתגרים חדשים, וכשאין חדשים ואתה צריך להיזכר שעוד פעם קשה לך, ואז נהיה לך קל תקופה, ואז זה חוזר, רגע, אבל כבר עבדתי על זה, זהו, זה לא נגמר בחיים. כל הזמן יש לנו איזה דיפולט בראש שאנחנו רגילים, בגלל שאיך שגדלנו, הורים, ילדים, לא משנה מה, כל אחד בעצם הבקראונד שלו, שזה מה שמכתיב לו את היום יום. הקודים, דיברנו על הקודים. ממש ככה, אז אתה משנה את הקוד, אבל הגוף, המוח ביותר נכון, כל הזמן מנסה לחזור למוכר ולישן, כביכול הטוב והישן והמוכר, שהוא חושב שזה טוב, אבל אנחנו יודעים שלא. כביכול האזור נוחות, אבל זה נוחות. אז בסופו של דבר, האימונים והקרב, זה כל החיים. וברגע שאדם, לפעמים זה קשה קצת להבין, מה, אז אין לי כוח, האנשים לפעמים מרים ידיים לפני שזה בכלל מתחיל. ברגע שנבין שזה החיים שלנו, ובאנו פה בשביל לעבוד, לא באנו פה רק בשביל לשבת ולנפוש, שזה גם בסדר, אפשר לנוח ולנפוש, אבל בוא נרוויח את זה, והענה תהיה פי 700 יותר חזקה. אני רוצה להגיד את זה שאני יצר לי איזשהו משפט שבאמת העוקבות פשוט חיות את זה כבר, שאני ראיתי, אני מקבלת השראות מדברים שאני רואה, וראיתי איזשהו פוסט מדהים של מישהי שכתבה, איזה כיף שכיף. איזה פוסט בגוטמלה, נוף מדהים, ואיזה כיף שכיף. ממש. נכון, מהמם. אבל איזה כיף שלא כיף. ואז אני כזה מוציאה את זה לקהל, ואומרים לי, מה כיף שלא כיף? איזה כיף, למשל, בעולם שלי, אני משל שונאת ספורט. שונאת לעשות אימוני כוח, כאילו, שונאת את זה. אבל איזה כיף שלמרות שזה לא כיף, אני עושה את זה. נכון. אני לא בורחת. אני עושה את מה שלא כיף. אני מנהלת את האירוע. האירוע הוא מתחולל פה, המוח אומר לי, תברכי, או אל תקומי ב5 בבוקר, במקרה שלי, או אל תעשי, או עכשיו אפילו איזשהו משהו עם בעלך ולא בא לך להשלים, ואני מנהלת את זה. אני עושה, אז איזה כיף שאני עושה משהו שהוא לא כיף לי, ועדיין אני עושה את זה. נכון. ואז זה האימונים והקרב. אגב, זה לילדים גם, כי באמת הרבה פעמים בחיים יש מצבים שלא כיף, מה לעשות? לא, אנחנו באנו לפה להתפתחות אישית. אבל גם את זה כיף, כי אז אנחנו לומדים, ואז אנחנו מתקדמים, ואז אנחנו מתפתחים, ואז אנחנו פשוט נהיים יותר טובים. רק ככה אנחנו יכולים לפתח שרירים, בחדר כושר אתה לא יכול, אי אפשר לשבת בספה ולאכול גלידה ולפתח שרירים, זה לא קורה. גם אם תאכל גזר, זה גם לפתח שרירים. גם אבקת חלבון. אתה חייב פשוט להרים את המשקולות, נכון. יום אחרי יום. אז גם כשאנשים שואלים, טוב, אז איך אני מתחיל? כי יש לי רשימה מפה ועד השנה הבאה, רק דברים וזה. אז קודם כל, זה שאתה רוצה, כמו שאמר, כיף שלא כיף, אז אפשר להגיד עוד דבר, זה שאתה רוצה לרצות לשנות, זה ההתחלה הכי חשובה. ברגע שאתה רוצה לרצות את זה, אתה מתחיל למצוא את הדרך, והכי חשוב זה פשוט לפרק את זה. תתחיל בדבר הכי קריטי, הכי חשוב, הכי משמעותי, ומשם זה כבר יוביל לדבר הבא ולדבר הבא. כמו שאמרנו לפני זה, גם הסובבים שלך יתחילו לסדר ולכוון את הקו הזה, ולאט לאט הכל ישתנה, וזה, כמו שאמרנו, זה עבודת חיים, זה לא ביום אחד, וצריך לבוא עם הידיעה הזאת, ובסופו של דבר גם זה, ברגע שאתה מבין את זה, ואתה רוצה להבין את זה, או להבין,
שאמרנו? באמת, אתה ממש, תדע לך שאתה ממש מבוזבז. נכון. אני כאילו שומעת ואני אומרת כזה, טוב, אני נראה לי מיותרת, אני כבר הולכת זה העניין, שאל לא, סליחה, עזרא, לא, אבל אני עכשיו אקח ברייק כנראה, ואתה פשוט תחליף אותי. אבל זה העניין, למה להחליף? קודם כל אתם יכולים לעשות פודקאסט זוגי, היום זה כבר מאוד נכנס. לא, אבל אני אומרת את זה באמת. שעושים זוגי פודקאסט. תשמעי, אמרתי לך, את שמעת איך הוא מדבר איתי כל הזמן בבית, ואני אומרת, יו, יש לך קול של פודקאסט, כי הוא מדבר כזה, הוא חכם, טוב, אחרי זה אני אחמיא לך יותר, אבל לא, באמת יש לך את זה. אז אני רואה, אני אגיד לך את האמת, באמת התובנות שלי זה פשוט מהיום יום שלנו, מהחיים שלה, מהאתגרים שלה, אגב, זה החיים שלנו בעצם. זה פשוט, זה שיקוף שהוא הלוך וחזור, אז אני רואה אצלה ואני רואה אצלי, שלי יש אתגר, אני בא אליה, תקשיבי, ככה וכך זמן לי, אז איך זה אצלך? עכשיו שאנחנו לעצמנו קצת, קשה לנו כל הזמן לזכור את זה, רגע, אין שום דבר בחוץ, כל הזמן בפנים, כמה אפשר? עכשיו שיש לך עזרה, כל הזמן פידבק. זה כל הזמן זה נקרא בנפיט, יש לך בנפיט כל הזמן. ממש. מה שכן אני חייבת להגיד, שנהיה נורא משעמם, כי כבר לא כיף לריב. אין על מה לריב. אין על מה לריב. כי הוא מעצבן אותי נגיד על איזה זה, ואז אני אומרת, טוב, נו, זה בגלל שככה וככה אני, אז אני חייבת להגיד. את יודעת מה, טוב, בסדר, אני רוצה להוסיף על זה. תן לפחות 5 דקות, ג'וס, משהו. קודם כל זה מהמם, אני חייבת להוסיף על זה משהו. למה אני אומרת את זה? כי אם מישהי עכשיו תשמע את זה, מישהי שתשמע את הפודקאסט, תבוא ותגיד, טוב, נו, אבל חיה ובעלה, הם שתיהם עושים עובדות התפתחות, ומהמם להם, אז הם לא רבים. אבל אני ובעלי זה לא ככה, אז אני רוצה לבוא ולהגיד, שאצלנו בבית, בעיקר אני עושה את עבודת התפתחות, בעלי הוא מדהים, אבל הוא לא כל כך בעולם התפתחות, הוא לא שם, לא שהוא לא שם עדיין, הוא במקום מדהים משלו. הוא באמת, הוא פשוט שם, בלי לעשות עבודת התפתחות. ואני רוצה להגיד שאני עושה את העבודה, רק אנחנו לא רבים. אנחנו כמעט ולא רבים. כי את לוקחת אחריות. כי זהו, למה אני אומרת את זה? כי אני רוצה שמישהי ששומעת את זה תדע, שזה לא שרק אם אני נשואה לעזרא, אז אני יכולה אבל שרי, את יודעת שהגענו ממקום שונה לחלוטין, זאת אומרת, זה היה לקיחת אחריות מטורפת של שתי הצדדים. ברור לי. כאילו, לא הגענו מהמקום הזה בכלל. נכון, אני לא רוצה שישמע למישהי שאני חייבת פרטנר שהוא יעשה גם בו עבודת התפתחות. הנה, אני באה ומספרת עליי, שרי, שרק אני עשיתי את העבודה, אני הבנתי, מה שהספרתי לך, היינו היום במסעדה, לפני שישבנו פה, הספרתי לך שיש בעצם 3 רמות התפתחות. יש רמה אחת שאומרת, אתה פגעת בי, שזה הרבה אנשים, קורבנים, אתה פגעת בי. יש רמה שנייה שבאה ואומרת, נפגעתי, אולי כן התכוונת, לא התכוונת, אני נפגעתי. ויש את הרמה השלישית, שזה עשה לי את הסוויץ' בחיי נישואים, זה בחרתי לייצר ריב, זאת אומרת, השתמשתי בך, כדי לפרק איזשהו רגע שאני רוצה לשחרר. ואז זה לגמרי אני אפילו יכולה להגיד נפגעתי, כי זה לא קשור לך בכלל. אני פשוט לקחתי אותך, והשתמשתי בך בכלל בשביל לשרת אותי, איזשהו צורך בי, שרוצה להתפרק. ומאז שהבנתי את זה, על מה אני יכולה להרים? אתה מבין על מה אני חושבת עכשיו? אתה יודע על מה אני חושבת? בטח שאני יודע. לא, כי לא, באמת אנחנו רואים זה. לא, כי ראינו ממש מקרה, שמישהי באה וכאילו, היא הייתה בערך עצמי מאוד מאוד נמוך, ודימוי עצמי מאוד נמוך, ועם עצמה זה לא קשור לאף אחד אחר. והשתמשה במקרה עכשיו שאנחנו סתם דיברנו, השתמשה פשוט במישהי שהיא חזקה, ושהיא מצליחה, ושזה לתסכול שלה, כדי לתסכול שלה. זה בעצם המקום שאנחנו ממחזרים, אנחנו גם כל אחד ממחזר את כל אחד עבר איזושהי חוויה בילדות, חוויה מאוד מאוד עצומה מבחינתו, ואז היה שם איזשהו רגש מאוד חזק, ואז הוא משחזר את זה כל הזמן. ברור. לכל אחד יש בערך אחד או שני רגשות כאלה, ואז כל הזמן אתה משחזר, ואתה מביא לעצמך אירועים וחוויות שישקפו לך את הרגש שאתה ממילא רוצה לשחזר. נכון. ועד שלא תיקח אחריות על הרגש הזה, אתה תשחזר את זה. המוח מחפש את המוכר. המוכר, חושב שזה טוב, אבל תכלס אנחנו צריכים להזכיר לו, זה לא טוב לנו, ואנחנו בוחרים אחרת כל פעם מחדש, וזה לא נגמר אף פעם. נכון. זה קצת נשמע... כן, אבל היא צודקת, עד שהבן אדם לא יעשה את העבודה, באמת לתקן את זה, הוא כל פעם ימצא קורבן, אני יכולה לתת דוגמה עליי, אני של הרגש שהייתי משחזרת כל הזמן, זה היה ייאוש. כל הזמן הייתי מתייאשת. הייתי רואה אנשים מצליחים ומתייאשת. הייתי רואה כל מיני דברים שאני עושה לא טוב ומתייאשת. כל הזמן הייתי מתייאשת, דרך אנשים, דרך אירועים, דרך חוויות, וגם כשהבנתי את זה, לקח לי עדיין שנה בערך, רק להתבונן על זה, רק לראות את זה עוד פעם, הנה עוד פעם יהיו שניים מאוד, בוא נשב ביחד, בוא נתייאש. לפחות הייתי מודעת, אבל עדיין לא השתניתי. אבל לאט לאט, כאילו מודעות זה לא מספיק. נכון. מודעות זה השלב הראשון. בדיוק, השלב הראשון. אחר כך לטפל, אחר כך לדבר אליו. בדיוק. כל אחד יש את זה, לי יש, אם כבר מעלים אישי, אז בעצם היה לי איזה סיטואציה, הייתי גרים ברעננה והייתי נוסע לבני ברק כל יום ללימודים, לחיידר בעצם, והיה לי תקופה שבצהריים, היה הפסקת צהריים, והייתי צריך ללכת לאכול איזה משפחה, וזה הייתי לבד הזה. אז גם היום שיש לי משפחה ברוך השם, ואני אהוב ורצוי ומלא חברים והכל, יש איזה משהו קטן בפנים, אתה לבד.
גם שיש מלא אנשים, אתה לבד. הנה, שחזור של בדידות. ואז אני למדתי להביא את הילד הקטן הזה, ולהסתכל עליו בעיניים, אתה זוכר אתה לבד? אתה כבר לא לבד. זהו, היום תראה איזה טוב לנו, וזהו. וברגע שזה נגמר, הרגש נעלם. אתה גם מודע, אם אתה מרגיש עוד פעם לבד, אתה גם מודע, ואז אתה עוד פעם בחמלה, ועוד פעם מדבר ואז אתה יכול לתמוך בעצמך. כן, פשוט להיות. זה השיר, בשיר לנשים יש את זה, יש לך אותך. נכון. צריך להמציא כזה שיר לגברים. לכולם, זה יש לך את כל אחד יש לו אותו. פשוט לנשים, כמו שאמרתי לפני זה לגבי זוגיות, לנשים, דיברנו על זה במסעדה אגב. שזה בטבעי? שלנשים יותר קל, לגברים בדרך כלל יותר אנטי. נכון. אני חושב שנשים באופן עקרוני יותר מחוברות לרגש שלהם. נכון. יותר קל להם לראות דברים כאלה ולהרגיש דברים או להודות בזה. גברים גם מרגישים, פשוט כביכול זה לא יאה ולא גברי, מה יש לי רגשות. למרות שהיום זה הכי גברי שיש, כן? אני כאילו מסתכלת על זה הכי כוואו, יש לו מספיק ביטחון עצמי כדי לבוא ולהגיד כן, אני עושה עבודה, כן, יש לי תחושות, יש לי רגשות. דבר הכי חזק שיש. כמו שעכשיו יצא שיר חדש של מוטי וייס. שהוא אומר, לומר את החולשות שלי לא אומר שאני חלש. נכון, ההפך זה הכי חזק שיש, זה מראה שאתה מספיק בטוח בעצמך, להגיד גם את יודעת. אז איך זה לחיות לצד אישה סופר מצליחנית, שמביאה המון כסף הביתה. אני חיה בשבילו, אני חיה. איך זה לחיות לצד זה? דבר ראשון, כיף חיים. נהנה כל רגע ושנייה, באמת. זכות גדולה. והדבר הכי חשוב שאני אגיד קצת, לחזור קצת אחורה למה שדיברנו לפני זה לגבי המקום של הגבר, כל ההצלחה שלה וכל העשייה שלה בסופו של דבר בנינו אותו ביחד. זה שהיא מוציאה לפועל, זה בעיניי הוא מוציאה לפועל אותי, היא מביעה אותי בהמון דברים, אז אין לי שום בעיה שתצליח ותעשה, ואם זה אומר שאני צריך לשמור על הילדים לפעמים כי היא יוצאת לאיזה כנס או לאיזה אפילו טסה לארץ ונוסעת לעשות מה שהיא עושה, אני מבחינתי זה הזכות הכי גדולה שלי, דבר ראשון זה הילדים שלי, אני מאוהב בהם כמובן וכיף לי ונהנה מכל רגע איתם, ויותר מזה אני אומר אני אעשה הכל כדי שיהיה לה את כל האפשרות, את כל הכלים, את השלוות רוח בעצם שהיא יודעת שהיא יכולה לעשות מה שהיא עושה הכי טוב שיש, ואני לוקח ממנה השראה כל יום בכל תחום שאני רגע, אני שנייה אחזור למה שאמרת, אני רוצה שנייה לדעת אם הבנתי אותך נכון, אתה בעצם אומר במילים אחרות, כשאני רואה את חיה מגשימה את עצמה, אני מגשים את עצמי. מאוד. אני כאילו חווה את עצמי, מגשים את עצמי דרכה. כי אני גם יותר מזה שכל ההגשמה שלה שאנחנו רואים היום, כולם רואים היום בערך בשנים האחרונות, אבל זה לא התחיל מהיום. אני מכיר אותה לפני 12 שנים, 12? נכון? לפני 12 שנים, ולאט לאט עבר הרבה עליות, הרבה ירידות, והרבה קושי ובכי וכאב והכל, ואנחנו עשינו את זה ביחד. אז אם סוף סוף זה מגיע למקום של ביטוי, ומקום של עשייה, ומייצרת, כמו שאמרת, הרבה כסף, 100%. אני הלכתי, עבדתי שכיר כשהיה צריך, והייתי מכניס את מה שצריך בשביל לעשות את הדברים הבסיסיים, ונתתי לה לעשות מה שהיא עשתה, וכל ההתפוצצות שיש עכשיו, זה שנים של עבודה, ויזע ודמעות של שנינו. אז מבחינתי שהיא מצליחה, היא נותנת ביטוי לשנינו. וזה בסדר גמור בעיניי, והפוך, אני נותן לה את כל הכוח שאפשר, ואני עוזר לה גם בעסק שלה, וגם בדברים הטכניים, שזה, כמו שאמרתי, במשפחה, בילדים, וזה הצלחה של שנינו, ואין דבר יותר משמח אותי, מרגיש בסופו של דבר גם מסופק שהיא מצליחה, שאני רואה שיש לה עוד פודקאסט ועוד השפעה גם ברמה, זה לא בכלל כסף אפילו, על ההשפעה שהיא עושה ועל הטוב שהיא עושה, אני אומר וואו כמה עשינו, וזה ברמה כזאת, זה לא קלישאתי בכלל, אומר וואו איזה כוח עשינו, איזה עשינו פה, עשינו עוד אתר, הגענו לעוד משפחה, לעוד זוג, לעוד אישה, זה לא משנה מי אפילו, כל הטוב הזה שנוצר פה זה אחרי עבודה של המון שנים של שתינו, וזה כיף גדול. נראה לי נקרא לפרק הזה זוג או פרד. אוי ואוי, למה פרד? למה? הפוך, בקטע טוב, לא. כי מה שעכשיו שמעתי אותך, לא, כי מה שמעתי ממך, זה בעצם בדיוק המקום הזה של הזוגיות, של כאילו שהפך, שאין את האגו, אין את הנפרדות, יש את האחד. אם יש אגו, יש את האחד, זה מתחבר לאחד, ואז זה היופי, כאילו, זה מה שאני הצלחתי להבין ממך, ומה שאתה אומר פה עכשיו. שאגו בכללי זה דבר כל כך פסול, אני יכול להגיד, כי אגו בעצם אומר, זה רק אני ואני עוד פעם אני, בסופו של דבר אף אחד לא יכול להצליח לא בעסקים ולא בשום מקום בלי חברה, בלי לקוחות, בלי שום דבר. אז אם אתה כל הזמן תהיה באגו שלך, איך תוכל לעשות שום דבר? אני רואה את זה שהשם בעצם ברא לנו את האגו, זאת אומרת יש לנו עניין לעבוד עם האגו. נכון שאנחנו יכולים לקרוא לו פסול, אבל העבודה שלנו היא בריקוד איתו, בכל הזמן להיזכר. זאת אומרת אנחנו מזוהים עם האגו, וכל הזמן אני מדברת על המטריקס ולצאת מהמשחק, זה כל הזמן כאילו לצאת ולהסתכל מלמעלה. אני חושב שהאלוקים ברא את האגו זה יותר בקטע, הרי יש גאווה, הרי זה מידה פסולה, אני חושב, אחת מהמידות הפסולות שיש, מגירת הרמב"ן והכל, אחת מהמידות הכי פסולות זה גאווה. למה? כי בסופו של דבר זה אומר,
אם הבן אדם הוא מוכשר או יפה או עושה הרבה כסף או לא משנה מה, הוא אומר וואו למה זה פסול? בסופו של דבר מי נתן לך את זה? מה אתה עשית בשביל זה? גם אם אתה חושב שהלכת והשתמצת והתעסקת, שום דבר לא שלך. שום דבר שלך. מישהו אחר ברא אותך. אז בסופו של דבר המשחק שלנו, כמו שאמרת, הריקוד הזה, זה בעצם בשבילי נברא העולם, וכל העולם פה לרשותי, מצד שני, אנוכי עפר ואפר. שום דבר לא אני עשיתי. לא אני יצרתי את זה. אני יכול ליהנות מזה. אגב, אנחנו רואים את זה, דורון כבר מכיר את זה באלפי מהפרק בתהילים, בפרק מזמור לתודה. שיש שתי הפסוקים הראשונים זה פסוקים של הודיה, ושתי הפסוקים האחרונים זה פסוקים של הודיה, והפסוק באמצע, דעו כי השם הוא האלוקים, הוא עשנו ולא אנחנו. עכשיו מה זה קשור פה לפרק של ההודיה? כולה הודיה. כי כשאתה מבין שלא אתה עשית אותך, אז א' כל אתה לא יכול לרדת על עצמך. אני עברתי שינוי, עשיתי טרנספורמציה מאוד מאוד גדולה בחיים שלי. וכשהייתי בשלב הזה שאני יורדת על עצמי, ואני לא מוכשרת, ואני ככה, ואני ככה, ואני ככה. ואז הגעתי למסקנה שבעצם, גם בזה יש גאווה, כאילו את בעצם אומרת, מה את ברת עצמך? הרי אם אני הייתי בורת את עצמי, האישה הכי מוכשרת, הכי מצליחה, הכי הכל, כאילו, הרי לא הגיוני שלא. אז מה את בעצם אומרת שהוא פישל? כאילו, מה את באה להגיד? שהוא פספס. יותר מזה, את יודעת, המשפט שאני הכי, כאילו, יש לי כזה גירודים לשמוע, זה שעשיתי הכל ב10 אצבעות. אני לא עשיתי הכל ב10 אצבעות. אני עשיתי בשותפות עם אלוקים, שהוא באמת איתי כל הזמן, בשותפות עם בעלי, כי אני יכולה להגיד לך שהיה איזה חברה שרציתי לתת לה איזה תפקיד מסוים, ודיברנו כזה, אז בעלה אומר, מה פתאום? נראה לך? מה, נשמור על הילדים? ותתתה, מה פתאום? לא שומר על הילדים? לא תתתה, ואז אמרתי לעצמי. זה הנפרדות. כאילו, לא, אמרתי לעצמי, איך היא תצליח? איך היא תתקדם אם זה הגישה שלו? הוא לא רוצה לעזור לה, הוא לא רוצה לתמוך, הוא לא רוצה שהיא תצליח. כי הוא נפרד, הוא לא זוג. הוא גם לא רוצה שהיא תתקדם, כי אם אתה רוצה שהיא תתקדם, תיתן לה, מה זאת אומרת, תפרגן, תגיד לה, נסתדר, נביא, לא יודעת מה. עזרא לאורך כל הדרך היה all in בהתפתחות שלי. לא, בהתפתחות שלנו, זאת אומרת, זה כאילו אני, זה הוא, זה לא, תמיד, הרבה פעמים אגב הוא שם אותי במקום הראשון, הרבה פעמים. אז איך אני יכולה להגיד שזה הצלחה שלי? זה ממש לא הצלחה שלי. אני יודעת מי אני לא צריכה אני לא מורידה את עצמי גם, אני יודעת בדיוק מי אני יודעת מה היכולות שלי ומה הכישרונות שלי, ואני יודעת שאני, באמת, אני בערך עצמי, ברוך השם גבוה, אבל אני גם יודעת שאני עם אלוקים, ושאני עם עזרא, ושהיו לידי אנשים טובים עד היום, ששם בשבילי, ועזרו לי, וכל אחד יש לו חלק בהתפתחות שלי, ואני, אגב, הכרת הטוב, זה מידה שאני חושבת שבאמת, כאילו סתם, עכשיו הגענו לחתונה, אני לא מפספסת שום חתונה, נגיד, של אחותי הגדולה. בכללי, של כל הזה, אבל אחותי הגדולה. למה? כי היא פשוט הייתה כמו אמא בשבילי. והיא נתנה לי, שלא היה לי, היא נתנה לי. ושהייתי ילדה קטנה ורציתי את זה, היא נתנה לי. וגיס שלי, והם עזרו לי כל כך הרבה, ונתנו לי כל כך הרבה, זה הכרת הטוב. אם גיס שלי מבקש ממני היום משהו, אני לא חושבת פעמיים. נוח לי, לא נוח לי, וזה לא מריצוי. זה מהכרת הטוב. את לא לבד פה, ההתפתחות שלך התחילה עוד מאז, שעזרו לך והיו שם בשבילך. מספיק שמישהו הקשיב לך, מישהו האמין בך. זה הכרת הטוב. מדהים. וזה משהו שחייב ללוות אתכם ולא ליפול לעולם. את יודעת, הכי קל שיש לך כסף פתאום להישאר באזור נוחות ובבית הנוח שלך ורק המשקיעים שמשקיעים מיליונים או רק בזה וזה וזה. לא לשכוח אף פעם מאיפה הגעת, לא לשכוח אף פעם, אתה לא יותר טוב מאף אחד, ולא לשכוח איפה אתה, כי אתה בשנייה יכול להתרסק. אבל מה יישאר לך? את אומרת המשפטים שלי, מה בשנייה יכול להתרסק? רגע, אבל מה יישאר לך, לא משנה מה, זה האופי והאישיות שלך. זה אף אחד לא יכול לקחת ממך. שאכפת לך מהאחר, ואתה רק מחפש לעזור ולעשות טוב, זה לעולם, אתה לעולם לא תאבד את זה, לך תמיד את עצמך, ואתה יודע שיש לך את הערכים שלך. אותך אתה לא יכול לאבד. אתה לא יכול לאבד אותך, אז תשקיע בזה, בערכים, ביושרה שלך, בטוב לב שלך, באדיבות שלך, באמת, באמונה, בכל הדברים האלה שלעולם לא ילכו לאיבוד. לא רצית להוסיף על זה? רציתי להוסיף שכל המהות של העם היהודי, למה אנחנו נקראים בכלל יהודים, ובסוף כי שבט יהודה. עכשיו למה שבט יהודה ולא יששכר? למה אנחנו נקראים יששכראים, אני יודע מה, זבולנאים. אז בעצם יהודה היה קודם כל זה הודיה. המהות של, אז זהו, שיהודה המהות שלו זה שתי דברים, זה להודות, שזה להודות על האמת ולהודות על הטוב שיש לך. אז כלומר לקחו את שם יהודה ולקחו כל העם הזה, כל המהות שלו היא בעצם על הודיה ולהודות על האמת, שזה נדבר פעם אחרת, אבל ההודיה היא בעצם האבן דרך שבכלל כל העם הזה והקיום שלנו. ברגע שאנחנו יודעים לעצור, וכל אחד, לא משנה מה המצב הכלכלי או האישי או הזוגי או הרפואי, כל אחד יש לו רשימה מטורפת של דברים שיכול להודות עליהם. בן שהוא בהודיה, איך אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תודה גם על דברים שפחות נעימים לך, אני יודע שיש עוד הרבה דברים טובים להודות בהם. ואני חושב שעלינו, גם כשהיה לנו מאוד מאוד לא נעים בהרבה דברים, ידעתי לעצור והיה לי רשימה, לפעמים זה מאוד מאוד מאתגר, כי כל כך קשה לך ברע,
כביכול, זה לא רע חלילה, זה בא מאתגר, אז היה לי פשוט רשימה שכתבתי והייתי קורא אותה כל יום, יש לך להודות על הבית ועל הקורת גג, ויש לך אישה וילדה או שתיים, מה שהיה אז, וכל דבר, וכל פעם הייתי מוסיף עוד רשימה, בדברים הכי פשוטים, שזה רהיטים בבית, בסדר? כי גם בסופו של דבר, ההודעה היא זה תדר שמושך שפע. אנחנו היינו בארצות הברית שהגענו, לא היה לנו ממש ספה, ריהוט בסיסי לא היה לנו, הגענו מיד שנייה, הרגענו זה שולחן מסכן, אבל לא היה לנו מה לשבת, וישבנו על שרפרפים ושטויות, והיום אני יכול להגיד וואלה, היום יש לי על מה לשבת, וזה בדברים הקטנים האלה, וברגע שבן אדם עושה את זה, הוא פותח את הקולטים האלה, ואוטומטית עוד דברים ייכנסו, ותמיד יהיו עוד דברים, וזה גדול, וברוך השם אני מסתכל היום אחורה, ואני אומר לעצמי היה שווה. מדהים. אני חושבת שזה העניין של חוק המשיכה, כל הדבר הזה של חוק המשיכה והבריאת מציאות, זה קודם כל להודות גם אם עדיין אין לך, אז כבר אפילו להרגיש, לפעום כאילו שהלב פועם, לפעום כאילו כבר יש את זה, לרטוט את הדבר הזה, ואז אתה חושבי כמו הלב פועם, אז קודם כל יש לי משפט מדהים שאומר, היפעם מהשם דבר. נכון. חזק מאוד. גדול. השם הכל יכול להביא, ברגע, בשנייה, הספרתי לך עכשיו משהו עסקי שעשיתי, משהו מטורף, כאילו מה? זה הכל בגלל שזה היה פתוח כאן, זה היה לי אפשרי, סיפרתי לילד שלי, יש לי ילד בן ישיבה, אמרתי לו, תקשיב, הולך להיות ככה וככה, הולך להיות, הוא אומר לי, זה שטויות, מאיפה מביאה זה, כאילו, אמרתי לו, קוראים לו אברהימי, אני אומרת לו, אברהימי, הולך להיות, מה אתה רוצה, אם זה קורה, מה אתה רוצה שאני אקנה? תרגיש את זה רגע, איך תרגיש? כן, מה בא לך שאני אקנה? הוא אומר לי, אני רוצה את זה, ואתה אמרתי לו, סגור, תקנה, אני אומרת לו, תקנה, וכל המשפחה מסתכלת עליי, כאילו, מה תקנה, זה עוד לא קרה, מה זאת אומרת, זה הולך לקרות? זה הולך לקרות. ככה צריך לחיות. הרגשתי את זה. לא עבדתי על עצמי, לא הייתי לא כלכלית או לא מחושבת. הרגשתי את זה. סוף סוף מישהי יכולה להבין אותי, כי אני כל הזמן פועלת ככה, ואומר לי, מה? אני פשוט ידעתי את זה. אני ידעתי, זה ידיעה. בדיוק מה שהיה לי. כמה פעמים עשיתי כאילו צעדים, ואנשים, מה את נורמלית? מה את זה, מה את זה? זה משהו מנטלי מאוד חזק אני לא יודעת להסביר איך מגיעים לזה. לא הרבה מבינים את זה אבל. זה תודעה גבוהה שאת פשוט יודעת שזה יקרה. וזה קורה כשאת מנקה מבפנים, עוד עבודת המידות, עוד מנקה רעש, עוד לעבוד את השם ולא לעבוד את מה יגידו. נכון. לעבוד את השם. ממש. ואז ואמרו, זה לא עניין אותי, שאת כל כך מדויקת עם עצמך ואת בחיבור אמיתי עם עצמך, לא מעניין אותך מה יגידו, לא שאנשים קשה להם או שזה, והם רואים מהפחדים והכישלונות שלהם, זה שלהם. לגמרי. את אמרת עבדתי על עצמי, עכשיו עבדתי, בסלנג הישראלי גם אומרים עבדתי כאילו שקר גם. שקרתי על עצמי. עכשיו בינינו המוח, הרי זה כולם כבר יודעים וזה כבר לא, זה מוכח גם, המוח שלנו לא מבין בין אמת למציאות. מה שתיתן לו, מה שתשדר לו, זה מה שהוא יחזיר לך. לגמרי. אז שאתה אומר, אני עבדתי על עצמי, זה הולך לשתי הצדדים, גם עבדתי על עצמי בעבודה תודעתית, וגם שיקרתי על עצמי, אתה יודע מה? כן, שיקרתי, סבבה? והדברים כבר קורים. זה לא fake it until you make it, זה make it until you make it. נכון. זה היה לזמן מציאות. אני אצל מעיין בן ציון, שסיימתי לימודים, חייבת לספר לך את זה. זה היה בן ציון, סיימתי לימודים, וזה השיעור האחרון, וזהו, ואני נמצאת במצב כזה שאני אומרת, יש לי איזשהו רצון לעשות משהו מאוד מאוד לצאת מאזור נוחות, ואני לא מעיזה, אני תעשי את זה, אני לא מעיזה, מה היה הדבר? לבוא ולעלות לבמה, לספר איזשהו סיפור שעברתי שנה מאוד קשה, ולספר את זה, ולבקש מכולם למחוא לי כפיים. פשוט לקחתי, וזה היה קשה. ואני עליתי לבמה, לקחתי את הפלאפון, ואני אומרת לכולם, תקשיבו, אני הולכת לבקש ממך משהו הזוי, אני מבקשת שתזרמו איתי, עכשיו תקשיבי, אני חרדית לבד מול 110 תותחים והכל, ואני, מי אני ומה אני ומה חיי, וכזה, כולי רועדת, אני מבקשת מכם שתמחאו לי כפיים. וכולם בהלם כזה, ואז הם מחאו כפיים, ואני מציינת, ואני אומרת תודה רבה. ואז אמרתי, אתם יודעים מה עשיתי עכשיו? אני עכשיו הולכת לראות את הסרטון הזה כל יום אני הולכת לראות את הסרטון הזה, ואני הולכת לפעום כל יום את הדבר הזה, שאנשים בו יוחאים לי כפיים, ולא כי אני רוצה שימחאו לי כפיים, כי אני רוצה להעביר מסרים, ואני רוצה לזמן הרצאות, ואתם פשוט הכלי, אני פשוט הראיתי לכם עכשיו איך מזמנים מציאות. כן. והייתה ההרצאה הראשונה. קראו לי, לא אני יזמתי אותה, לא כלום. והראיתי לא הכנתי את ההרצאה, לא כלום, באתי ספונטנית, לא הכנתי כלום. הראיתי למקום, היה שם שתי פלזמות כאלה כמו פה, חיברתי את הפלאפון שלי לזה, הראיתי להם את המחיאות כפיים, ואתם רואים, לפני שנה בדיוק זה התחיל, הנה עכשיו אני כאן, נתתי איזושהי הרצאה 20 דקות ספונטני, על הרגלים, סוף ה-20 אמרתי להם עכשיו קלוזר, בוא נמחא כפיים, ומחאו כפיים, זה היה מטורף, והנה את כבר יודעת על הכנס הבא שהולך להיות כבר מאות נשים, זה המקום הזה של make it until you make it, עשיתי את זה, עשיתי את זה, לא חיכיתי שזה יקרה וזה ייפול עליי, יצרתי את זה, כל יום חיברתי לאיזה מוזיקה שאני אוהבת, ושמעתי את זה, וראיתי את זה, והתרגשתי מזה, לקחתי אחריות,
את האחריות, זה אז לקחת את המחשבה יוצרת מציאות לנקסט לבל בעצם, לקחת את העשייה יוצרת עשייה, אני כבר יעשה ויפעל איך שאני רוצה שהדברים יקרו, ממילא השאר כבר ימשיך לזרום, פשוט אני רוצה להגיד לזה משהו אחד קטן, שבמגזר החרדי יש על זה קצת התנגדות, כאילו מה זאת אומרת, אני יוצרת מציאות, השם יוצר מציאות, אומרת להם, פספסתם, זה חלק מהחוקים של השם. בחירה, איפה הבחירה? זה חלק מהבריאה, החוקים האלה, חוק המשיכה, זה חוק שהוא ברא, תשתמשו בו. החרדים האלה טעני, אני חלקי כאלוקה ממעל, כולנו נבראנו בצלם אלוקים, מה זה אומר? שלכולנו יש חלק בבריאה, בכל רגע, בדברים שאנחנו עושים, בטוב שאנחנו נותנים, הרי מה זה כל העניין של צדקה והכל, בסופו של דבר, אנחנו כולנו נבראנו בצלמו, אז אם יש יהודי, או בן אדם, אפילו לא צריך יהודי, שהוא קשה לו, סובל, ואתה יכול לתרום לו ולתת לו, אתה באותו שנייה, עוד שותף בבריאה, עוד חלק קטן, כל דבר, כולנו כמו איזה רשת ענקית שמחוברת אחד לשני, וכל דבר קטן שאנחנו עושים לטוב ולרע משפיע, זה כמו אפקט הפרפר מה שנקרא, כן. וזה ממש ככה, וכולנו יש לו את היכולת הזה, אז החרדים שאומרים לך את זה, מה זאת אומרת, מה אני אלוקים? כן, קטן, עם סטרוסקופי, ואתה תבחר איך לעשות את זה, ולאיזה לבל לקחת את זה, ויש לנו את הזכות ואת היכולת. יש הרבה עוד מה להעמיק בזה, יש בזה חוק השתוות הצורה, זה בעצם להשתרות באמת לקדוש ברוך הוא. זה רמה מאוד גבוהה. יש בזה המון דברים, זה מאוד מאוד מעניין, אבל יש צדיקים שהזמן שלנו עבר? כן? יש לנו עוד זמן? יאללה, אז בוא נמשיך קצת. העניין הזה של החלקיקים, אני רק אגיד את זה ואז נעבור לעוד שאלה, שאני רואה את זה באמת התודעה של הנפרדות, לעומת התודעה של האחדות. מה זה האחדות? שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד. מה זה האחד הזה? קודם כל העבודה היא קודם כל בפנים, להיות אחד בפנים. כשאנחנו עושים אחד בפנים, כשאנחנו שלמים עם כל החלקים, דיברנו על זה, על החלקים הפוטוגנים והלא פוטוגנים, המייצרים הנאה והמייצרים סבל, ואנחנו אחד עם זה, אז זה משתקף לנו בחוץ, אבל זאת העבודה בעצם של האחדות. אני למשל, אני לא מסכימה לדבר הזה של תחרות ושל נפרדות. השוואה. כי אני אומרת בעצם שכולנו צינורות, כאילו תחשבי, העולם הוא העלם, הוא חושך, הוא הסתרה, והשם כאילו נמצא פה למעלה, אור. וכל אחד פשוט מושך את האור למטה. עכשיו, אם אני מביאה לעומת אור, ואת מביאה לעומת אור, והמתחרה שלי מביאה לעומת אור, כולנו באותה מטרה. אז את לא יכולה להתחרות בי, אנחנו ביחד. אנחנו ביחד באותה מטרה, אז מהמם, הצלחת, מושלם. באמת זה המקום שאתה יכול לשמוח בהצלחה של השני, כי אנחנו ביחד, אנחנו צוות. אנחנו לא אחד נגד השני. זה האחדות. ולמה, אתה אמרת על חלק אלוקה ממעל. ברגע שאנחנו מבינים שכולנו חלקיקים, אז יש כאילו, אני רואה את זה, שיש איזושהי כמיהה פנימית לחלקיקים האלה, להצטרף כבר לאחד. אנחנו פשוט כל אחד לבוש בגוף ובהפרדה, אבל יש רצון, כמיהה פנימית אפילו בלי שנדע. כמו מגנט שרוצה להימשך למגנט, ככה כולנו רוצים להימשך לאחד. וזה וגר זאב עם כבש. זה הרבה חסידות פה. כן, אבל זה בלי ללמוד חסידות. זה מהמם, לא. זה וגר זאב עם כבש, וזה המעלה. כמו שאמרנו, הכל שם. הכל שם. הכל שם. זה המעלה הארץ דעה, כמה הם היחסים. תקשיבי, את אמרת עכשיו דברים מדהימים, וזה כל כך נכון, כי את רואה הרבה אנשים שבהשוואה ובתחרותיות, במקום שנייה להסתכל על האור שלהם, מה הם יכולים להביא לעולם? יש להם פה תפקיד. כל בן אדם יש לו תפקיד, וכל בן אדם אור ושפע עצום. ואגב, אין אתה רשאי להתבטל ממנה, אין לך זכות לא לעשות את התפקיד. נכון, נכון. אתה אמור לעשות את זה. אני חייבת לתת דוגמה קטנה, שאני במועדון 5 בבוקר, שיש לי באמת 500 נשים כבר עברו במועדון, שזה מטורף וזה מדהים והכל. ובאה מישהי, ופתחה גם מסתם מועדון, ויש לי התכתבות איתה, וכותבת לי שזה מהמם, והכרתי לה את זה, והספר, מהמם. פתחה גם כן מועדון כזה. עכשיו, לכאורה, אם לא הייתי עושה עבודת התפתחות, ברגע ראשון, מתעצבנת. הייתי אמורה, מה, מתחרה שלי, מה, איזה? אבל אם אני באמת, בדקתי עם עצמי באמת, איך את מרגישה עם זה? קודם כל, גם אם הייתי מרגישה רע, הייתי תומכת בעצמי, מותר לי. אני אנושית, הכל בסדר. נכון. אבל באמת, בגלל שברוך השם עשיתי עבודה על דברים אחרים, זה כבר היה לי קל, זה היה בשבילי כמו פיצוחים כזה, ואמרתי לעצמי, אם את מאמינה שאת צינור, ואת רוצה בסך הכל לעשות טוב, אז תחשבי שזה כמו צינור ראשי, ויוצר צינור. נכון. והיא עושה טוב לאנשים אחרות, ועוד 100 אנשים בזכותה עושות שינוי, זה מדהים. הרי זה מה שאני רוצה, בסופו של דבר, אני רוצה נשים, אני רוצה שאנשים יעשו שינוי, מה אכפת לי אם זה דרכה או דרכי, הכסף פה לא מעניין אותי. הכסף פה ספציפית, זה כסף קטן, זה שטויות, זה לא מעניין. אז אני מסתכלת על זה, זה כמו פירמידה. הרווחתי זכויות בלי לעשות כלום. מדהים. איזה מושלם. אז כאילו, זה המקום הזה שאין מתחרים, וכשאתה נמצא שם, התודעה הזאת היא מדהימה. אתה בגן עדן. באמת בגן עדן. מכירה את האם, אני לא יודעת, לא מעניין אותי, כאילו. זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי. זה מגיע ממקום של תדמית אישית מאוד מאוד חזקה, כשבן אדם לא בטוח במקום שלו, ואיך הוא
עוזר או תורם לעולם, אז הוא כל שניה מסתכל, רגע, מי פה, מי עוקף אותי, מי יותר, מי אחרי, אין שום עניין, זה לא מרוץ, זה בדיוק כמו שאמרנו על הזוגיות, אני לא במרוץ עם אשתי, אני רוצה שתצליח והיא רוצה שאני אצליח, זה שהיא עכשיו יותר בפרונט, מדהים, זה אומר שאני אתם רצים יחד, זה הכל בסדר, אני אוהב את זה, אני נהנה מזה, אני תומך בזה, זה עושה לי רק טוב, אין לי שום... הוא לעולם לא היה מאוים, זה כאילו מין ביטחון עצמי אמיתי שלו, אף אחד לא מאיים עליו, הוא יודע בדיוק מי הוא, אז זה הכל, אין תחרות, אין השוואה עם אף אחד, כל אחד צריך לדעת מי הוא, ולדעת את החוזקות שלו, ולהיות הוא, ואז הכל טוב, הכל בסדר. בא לי לשאול עוד שאלה אחת, למרות שבא לי עוד, אבל אני חושבת שמחת הזמן, איך אתה חושב, אני חושבת שאתם גרים בחול, אז הרבה יותר קל, אבל אם לא יצויר שהייתם גרים בבני ברק, איך אתם חושבים שהקהילה הייתה מקבלת את כל הדבר הזה שקורה? אוקיי, אז קהילה מבחינתי יש בו דברים מבורכים, אבל לא רק על עקרוני, אני מאוד עובד עם עצמי, אשתי, הילדים, מבחינתי זה אנחנו הגרעין, זה הקהילה. זה הקהילה באמת, אני מאוד כזה, טיילנו במקומות, היינו ואמרתי לאשתי, מבחינתי שער פה, לא צריך אף אחד, יש לי אותך, יש לי את הילדים, טוב לי. עכשיו קהילה זה יכול מאוד להרים אותך בדברים מסוימים, ולצערי גם הרבה פעמים יכול גם להוריד אותך, כי יש כללים ויש פה והוא אומר לך ככה ומדברים עליך. אני באמת לא בן אדם שעושה בשביל אף אחד ולא מעניין אותי יותר מדי מה אחרים יגידו. מצד שני אתה כן מאוד מעורב, כאילו הוא מתנדב בחברים והוא בבית כנסת בא, הוא מאוד כזה אהוב וזה וזה, אבל הוא יודע לשים את הגבולות שלו, הוא יודע כאילו אוקיי, מהמם, שבתות וזה, הוא בא, כולם עפים, אני חושבת שהוא גם אם הוא, אני מבינה שכאילו גם אם הוא בקשרים, הוא מכאן, הוא לא מכאן. כן, לא נידי, לא תלות, לא כאילו, זה, והוא גם יעזור תמיד מה שצריך, הוא מתנדב בכל היום זה, אבל... כן, זה משהו בשבילי, אני היה לי תקופה שפחות יכלתי לעזור, ואני נעזרתי בכל מיני כאלה ואחרים, אבל ביום שאני אהיה יותר עצמאי ויותר פנוי, אני באמת אתנדב מהזמן שלי, ואני עושה כמה שעות בחודש, לא משנה, כל אחד יש את ההתחייבות שלו, אז שאני לוקח כמה שעות ואני כולי לקהילה בעצם, אני הולך, עוזר לאנשים שנתקעים פה, צריכים עזרה בזה, כמו ידידים כזה בארץ, ידידי החברים, זה נקרא שם, זה מאוד מאורגן ורציני. בכל אופן, מה שאני אומר לגבי קהילה, שזה כל בן אדם צריך לקחת את זה בערבון מוגבל בשום מקום, לקחת את הדברים החיוביים שיש, כי יש חיובים, נכון, ברור, פשוט, אבל שזה לא יגדיר אותך, שלא ייתן לך, מה יגידו, אז לפעמים יכול לעצור לבן אדם את כל ההתפתחות, רק מהפחד, ובתכלס רוב הפחדים זה רק בראש נשאר, אין שום דבר בחוץ, וזה לא כזה מעניין אף אחד. אני חושבת שכל האנושות סובלת ממה יגידו, נכון. אבל אצל החרדים, טוב, זה next level. אצל החרדים זה גם, כמובן שזה יותר והכל, אבל כאן יש את ההבחנה המאוד דקה, את מי אתה עובד, ועל מי אתה עובד. נכון. האם אתה עובד את השם, או אתה עובד את מה יגידו, איך אתה עובד את השם. וואו, מדהים. חזק. חזק ביותר. זה מלא כאלה, לצערי הרבה נגועים בזה, ואתה רואה בחדרי חדרים שבסופו של דבר במאני טיים כמו שדיברנו, שהשדים מתעוררים ופתאום לא נעים לך דברים, בוא נראה איפה המילים היפות על ביטחון ואמונה, האם הם משחקים שם משהו? זה לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר ובגלוי, הוא מודה על האמת. במאני טיים בוא נראה אותך מאמין במה שאמרת, ולא להיות פתאום צבוע וכאילו לא מתאים לך לפי מה שאתה האג'נדה שלך או משהו כזה. כן, אז זה קלוזר מהמם, אני חייבת רק להגיד, דווקא בגלל שדיברת על ההתנדבות, אז כן אספר על בעלי שהוא גם הוא מתנדב, הוא במד"א, ואני מספרת את זה לא בגלל, זה לא העניין, כמו שדיברנו, אמרתי לכם שבעצם הבנתי על העניין של ההתפתחות אישית מול זוגיות, ופה הייתה התובנה שלי מאוד גדולה, זה גם לבוא ולהיות כלי, לבוא ולהסכים להיות כלי כאישה, וגם לבנות באופן מכוון תחומי עניין משותפים, ועשיתי לעצמי חשבון. אוקיי, אז מה האופציות? כאילו, נכון, אני עשיתי את עבודת התפתחות אישית, ובעלי פחות וכל זה. ואז הגעתי למסקנה שאני, כן, אני רוצה, קודם כל באתי אליו, ואמרתי לו, אני רוצה ללמוד את מה שמעניין אותך. באמת, הוא באמת מדע וכל זה, אז בא לי ללמוד את גוף האדם וכל לא יודעת, אני לא אלך להתנדב, אני לא שם. טוב, אבל שיהיה כזה משהו עוד... כן, אני רוצה להרחיב את אם יציאה מאזור נוחות, נכון, זה לא נוח לי, זה לא מעניין אותי כל כך. כן. אבל אם אני מדברת יציאה מאזור נוחות, בואי. בשביל בעלך, זה שווה? שווה לגמרי. וקודם כל זה ממש מעשיח אותו, זה ממש מעשיח אותו, שפתאום זה מעניין אותי, כי עד עכשיו הוא מספר לי דברים שהוא באמת, זה לא עניין אותי הסיפור הזה, זה לא מעניין אותי. אז פתאום כן, להיפתח. מדהים. ולשמוע והכל. אז זה לקחת אחריות עליי, וגם כבר אמרתי לו, תקשיב, בוא נלך ביחד לקורס התפתחות אישית, בוא נלמד ביחד, בוא תכיר, בוא תלמד. זה לקחת אחריות על הניסויים, ולא להגיד אני אחיה אותם בפרווה, או אני אפרוש, לא. אני לא פורשת, ואני לא אחיה בפרווה, בוא נשקיע ביחד. והוא ממש אהב את זה, ואנחנו על זה. ממש על זה. אבל אני אוהבת שעשיתי את זה ככה, עשיתי את זה בחוכמה, עשיתי את זה ממש בקלאס.
כן, לא, כאילו, באת ממקום שיח כנה. ממקום אבל גבוה, לדעתי גבוה, שאני רוצה לבוא לקראתך, אני רוצה כן, אני רוצה ללמוד את מה שמעניין אותך. ואז גם הוא ירצה ללמוד את מה שמעניין, שוב, זה הביחד, אחד רוצה, הרי הוא רוצה לעשות לך טוב, הוא רוצה שיהיה לך טוב, אז פשוט לאפשר לו. וגם אני אגיד, כל מה שאני מגיעה, כל הפודקאסט הזה, הכל זה בזכותו, הוא ממש עומד מאחוריי, ומפרגן, וכאילו, למרות שזה לא מעניין אותו והכל, אבל מה הוא רוצה לראות? אותי מוגשמת. נכון. ככה הוא מגשים את עצמו. הזוגיות אמיתית, זה אחד צריך לשמוח בשביל השני, ולהיות בהכרת הטוב על זה, להרגיש ברת מזל. נכון. וגם ברות מזל. נכון, ברות מזל. זה לא מובן מאליו. כי באמת הדבר הכי חשוב, אני תמיד אומרת את זה, זה שבא לי עם מידות טובות. בריאות הנפש ומידות טובות, שיהיה כל הזמן בהתפתחות, להיות יותר טוב, להשתפר, זה מידות טובות בעצם. להבין שאנחנו לא מושלמים. וכל יום יש לנו עבודה. זה לא ביקורת, בהתחלה זה היה לי ביקורת, מאוד כאילו כל הזמן, אבל זה הפך לי פשוט להבין את זה, שכל יום יש לנו יותר עבודה ועוד עבודה, וזה לא נגמר. זה לא אמור להיגמר. אנחנו כל הזמן, ברגע שזה ייגמר, אנחנו כבר לא פה. נכון? לא פה, בדיוק. אז העיקר אנשים שכל הזמן בהתפתחות ובתודעה גבוהה, ורוצים פשוט להיות יותר טובים, ואז הכל נהיה יותר טוב, וכל אחד רוצה לעשות לשני טוב. בעצם המסר שאני הייתי רוצה לצאת עם זה למי ששומע ושומעים, כי זה הולך להיות שומעים ושומעות, בעזרת השם, לא להירתע מהתפתחות אישית. להתפתח, ובאמת לפתוח את האופציה הזאת גם לבן זוג, להראות דוגמה אישית בעיקר, להראות דוגמה אישית כמה זה נכון להיות שם, ואז קורים דברים, וכשאתה עושה את העבודה בפנים, זה משתקף לך בחוץ. ולרצות את הביחד, לא לחשוב אני עושה את העבודה לבד, אני מתפתחת, או לא ביחד, לבוא, לשתף, לזה ביחד, אתם אחד. זה של אלה שמקשיבים ואומרים עבודה, מה זה בכלל כל הדבר הזה ואיך מתחילים, אז קודם כל להבין שזה איכות חיים, ושווה לחקור שם, כי אנשים מפחדים לפעמים, מה אני נבור פנימה, עזוב אותי, טוב לי, הכל בסדר. לא רוצה לגעת. כן, אל תיגע, אבל ההתפתחות האישית בעצם מה שגורם לך להיות הגרסה הרבה יותר טובה של עצמך, להבין איפה הקשיים שלך, איפה אתה צריך להיות יותר טוב. אני חושב שזה בסופו של דבר זה זכות לכל בן אדם, והלוואי והיו מכניסים את זה למוסדות והיו לומדים את זה בבית הספר לפני שהם לומדים את כל הדברים האחרים. בוא נדמיין את זה וזה יקרה, בוא נזמן מציאות. הלוואי. זאת השם, אבל אנחנו נזמן אצלנו. אני בטוחה שגם את הילדים שלנו היום חיים ככה. ברור, מה? בטח. כל העבודה אני עושה. איך שום אמרה לי, ראיתי את הסטורי, היינו בסן דייגו, הלכתי לכנס לעבודה וזה היה חופשת חורף שלהם, אז הלכנו כולם ביחד ואז המשכנו להוואי, כזה סתם עשינו מזה טיול כבר, ונכנסנו, בכלל לא תכננו, כאילו היינו בגדי חורף, ובשנייה האחרונה אמרנו יאללה, זורמים, כן זורמים, אם יוצאים מגיעים למקומות נפלאים. תקשיבי, שלחנו את המזוודה שלמה עם כל הבגדי חורף ב-UPS הביתה, אמרנו טוב ניכנס רגע לחנות לקנות בגדי קיץ, כי אנחנו ממשיכים להוואי, הכל בסדר, ואנחנו עם ילדים, את יודעת זה יכול להיות מאוד כבד, זה היה הכי קליל בעולם, ושום הבת שלי בת 7 נכנסת לחנות, ואז היא באה לי כזה, כולי מרוגשת, היא אמרת לי את לא מבינה מה היה, נועה קראה לי, היא לקחה משקפי שמש, והיא כנראה לא כזה אהבה אותם. ואז היא כבר הגיעה כמעט לקופה, ואז נועה, הבת שלי קראה לה שתבוא לעזור לה משהו. והיא אומרת, וואי, זה מוזר, כי היא אף פעם לא קוראת לי כאילו לעזור לה, היא תמיד מסתדרת לבד, הבנה כזאת של ילדה בת 7. אז אמרתי, טוב, אני אלך איתה, ואז כשאני הולכת אליה, אז על הדרך ראיתי משקף שאני הרבה יותר אוהבת. אז תראי איך השם סידר לי, שאני, כאילו, הם פתאום... זה השיח שלהם, זה כבר נהיה השיח. זה השיח, וילדה בת 7, והיא אמרת לי, קלטתי את ה... מדהים. הוא היה בהלם, הוא אומר לי, חיית, קולטת ילדה בת 7. היא אומרת, אמא, השם כל כך דאג לי כל הזמן. מה היא אמרת לי? I know that Hashem is always by my side. אני יודעת שהשם תמיד לצידי. זה הדוגמה האישית. זה לחיות את זה. זהו, עשינו את שלנו. לגמרי. היא יודעת שהשם איתה. היא יודעת שתמיד יהיה בסדר. זה מעבר לזה. היא פשוט יודעת את זה. זה שלמות נפש. זה כיף חיים. כן. זה המקום הזה גם שאני ראיתי את עצמי כל הזמן מאמנת אחרות, ואותה קצת השראה לאחרות. אז הבנתי שההגשמה האמיתית שלי, העוקבים האמיתיים שלי, זה הם הילדים בבית. וואי, והם קולטים את האמת, הכל. הילדה שלי בת 5, סיפרתי לך, היא אומרת לעצמה, זה בסדר שכואב לי, מותר שיקב. נכון. הכל טוב. ככה היא אומרת לעצמה. כאילו זה, ואז אתה אומרת, זה אימא מאמנת, זה להיות, זה ההגשמה האמיתית. קודם כל שם. נכון. כי הם בסופו של דבר, הם אף פעם לא מסירים עוקב. לא. והם ילוו את אחד הקבר, מה שלא יעשו עוקבים האחרים. ממש. והם האמת, שם זה נמצא, שם זה הכל. לגמרי. אז הכל מתחיל בזוגיות, ומתרכז לבית, ואיזה פרק מדהים היה. ואיזה כיף זה הספונטניות. סערי, אין עלייך, אני מחכה לשמוע את זה כבר, את יודעת, זה פרק שאני ממש כזה, וואי, בא לי לשמוע את זה. פעם ראשונה, אני רוצה אותך. כל הפרקים, אני אתחיל גם, לא יודע. זה מתמכרים לזה. ממש, אמרתי לו, הוא יודע את זה, זה התחביב שלי, אני באה לארץ, את יודעת, עם כל העסקים וזה, זה התחביב שלי. זה כיף, אני ממש התגעגעתי, לא הייתי פה כבר איזה כמה שבועות, כי סיימתי כבר את הפרקים, אמרתי לך שסיימתי. כן. וסיימתי, ופתאום באתי לביתן, אמרתי איזה כיף.
נכון. פשוט כיף, באמת. להוציא מסרים החוצה, זה השפעה, נכון. זה באמת שליחות, אני רואה את זה בתור באמת. מהמם. יאללה. אז תודה שרי. תודה לכם שבאתם, שזרמתם. ובעזרת השם שבאמת כל מי ששומע שיפיק את הערך שאפשר, וזאת כל המטרה. אמן, בעזרת השם.